יאללה חברים, התחלנו את ההקלטה, והיום אנחנו הולכים ללמוד על, במפגש הזה, על משקפי ניתוח לייזר ומבנה העין. איזה כיף לנו עם הציוד של חברת דלילה לציוד מעבדה. אז אני רוצה לספר לכם, להציג את עצמי קודם כל, אני רוצה לספר לכם שתמיד שאלתי את אמא שלי, אמא, מאז שהייתי ילדה קטנה, למה השמיים כחולים? ואיך זה יכול להיות שמטוס טס ולא נופל? ולמה יש קשת בשמיים? אלה דברים שמה זה עניינו אותי עוד מאז שהייתי ילדה קטנה. ואני זוכרת שהחלום שלי היה להיות מדענית של הטבע. ובאמת הקשמתי את החלום הזה, ובחרתי בפיזיקה 5 יחידות לימוד בתיכון, גם 5 מתמטיקה. לאחר מכן המשכתי לתואר ראשון ראשי בפיזיקה באוניברסיטת בר אילן, במקביל עשיתי גם תואר בתנ"ך. ואז המשכתי לתואר שני בפיזיקה, פיזיקף. עם עבודת מחקר תזה בנושא של תורת הקוונטים, סיימתי בהצטיינות, במקביל עשיתי תעודת הוראה בפיזיקה, ולאחר מכן למדתי פיתוח תוכנה בטכניון, וכרגע אני בשנתי ה-18 להוראה, ויש לי גם, אני גם הוראה בשני בתי ספר, בנעריה ומעלות, ואני גרה בנעריה, וגם יש לי בית ספר לבגרות בפיזיקף ומתמטיקף לכל הארץ עם 230 תלמידים ועוד מאות שקונים הקלטות. ויש לי 6 ילדים, 5 בנים ובת, איזה כיף זה, אה? בת, זה הכי כיף שתדעו. ואני נשואה גרה בנהריה. אז נתחיל. אם אתם מבינים שאני אוהבת את הפיזיקף, אתם יודעים, אפילו רשמו את זה עליי זה של המחזור, ספר מחזור של סיום י"ב, בדיוק ראיתי את זה. טוב, אז עכשיו אנחנו מדברים קצת על העין! ואיך היא בנויה וכולי, אבל אני רוצה רק להדגיש, אנחנו לומדים רק את הקטע של הפיזיקה, ביולוגיה וכימיה זה לא התחום שלי, בסדר? זה לא התחום שלי, אז רק את הקטע של הפיזיקף, פיזיקף. אז זה מבנה העין, מבנה האנטומי של העין, זאת אומרת, העין שלנו בנויה. אז הנה דגם עין של חברת דלילה, בואו נראה איך הוא בנוי, בסדר? בואו נראה איך הוא בנוי, הדגם המדהים הזה. וזה כמובן עין הרבה יותר חכמה, אבל ככה בערך, איך הוא בנוי? בואו נסתכל, רגע, נוריד את זה. אוקיי, תסתכלו, זה הדגם של העין שלנו, בסדר? נעשה ככה, דווקא אני מעדיפה ככה. עכשיו בואו נסתכל, קודם כל, זה הגלגל של העין כמובן, אתם רואים את הדברים הכי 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 חשובים נמצאים לנו פה. אז בואו נראה מה זה כל דבר. הדבר הזה זה בעצם הגלגל של העין. פה הדבר השחור הזה זה הרשתית. זאת הרשתית. שיש לה תפקיד, לא רשתית, זה הדבר השחור הזה הוא בעצם, זה הרשתית, סליחה, זה הרשתית. ואלה השרירים שמחבצים את העין כדי לגרום לנו להסתגל לכל מיני מרחקים. אבל אנחנו נסביר את כל הדבר הזה. ובואו נסתכל, פה זה הצבע שנותן לנו את העין, נכון? זה הצבע של העין שלנו, זה האישון שבעצם האישון, נכון? שנפתח ונסגר, זאת העדשה של העין, איזה מדהימה, זאת העדשה של העין, וזו הקרנית ששם נעשית רוב השבירה של העין, בסדר? של האור. אז בואו נשים את זה כאן, נסדר את זה יפה, רגע, זה כאן וזה כאן, סידרנו את זה יפה, אז קודם כל זה דגם עין של חברת דלילה, יש שם את הדברים הכי הכי חשובים בדגם העין. אז בואו נסתכל על זה כאן, והנה המבנה של העין. אז זו הקרנית, זו הקשתית, שבעצם אנחנו סוגרים ופותחים את האור, את העין שלנו, כאשר אנחנו נכנסים ממקום שמואר, אז אנחנו רוצים שפחות אור ייכנס, נכון? ויותר אור ייכנס כשאנחנו נמצאים במקום חשוך. והנה, זה השריר שסוגר את העין, זה הקשתית, זה הצבע של העין, פה יש עדשה, ופה יש את מה? את ה... איך קוראים לזה? רשתית, רשתית, אוי, הנה פה יותר יפה. עדשה, קשתית וכולי, יאללה, בוא נתחיל קצת, בסדר? איך אנחנו רואים ולמה אנחנו רואים? בואו ננסה להבין את זה. למה אנחנו רואים? אז יש לי קודם כל, בואו נתחיל עם גוף שנמצא רחוק מאוד.
רחוק מאוד. מרים אומרת, חרולה עלייך, מרים, היא הלבורנטית שלי באולפנת הראל ונעריה. וואי וואי, חולה עלייך, מירי, חולה עלייך, יאללה. רגע, רק סונדוס, לא שומעת ולא רואה, או שכולכם שומעים ורואים? אם את לא שומעת, את לא שומעת ולא רואה, אז איך אני מדברת איתך? תרשמו לה שהיא תיכנס מחדש. בסדר? תרשמו לה שתיכנס לחדש. בואו נדבר קודם כל על גוף שמגיע, שנמצא רחוק מאוד, רחוק מאוד אפילו, בשביל העין רחוק מאוד, זה אפילו 3-4 מטרים. בסדר? אז בואו נראה, גוף שנמצא רחוק מאוד. אז הנה הגוף. הגוף הזה שולח קרניים לכל הכיוונים. בסדר? שולח קרניים לכל הכיוונים. הנה למשל העין הזאת. אז הגוף הזה בהתחלה הוא נמצא קרוב, אז הנה הוא שולח קרניים לכאן ולכאן. ומה אתם אומרים, מה אתם אומרות, סליחה, מה אתן אומרות? האם הקרניים האלה מקבילות? האם הקרניים האלה מקבילות? מקבילות? לא, נכון? לא. איך לדעתכן אני יכולה לעשות שהקרניים האלה מקבילות? זה גוף, שולח קרניים לכל הכיוונים, איפה אני צריכה לשים את הגוף? קרוב יותר או רחוק יותר? כדי שהקרניים האלה יהיו מקבילות. איפה אני צריכה? זה דרך העדשה. קרוב יותר? בוא נראה קרוב יותר. האם הקרניים האלה הן מקבילות? כשהן מגיעות לעדשה, האם הם, הקרניים האלה הן מקבילות? מה אתן אומרות? מקבילות או לא? לא. אז אני צריכה לשים את הגוף קרוב יותר או רחוק יותר לעדשה כדי שהקרניים יגיעו במקביל. מה אתן אומרות? קרוב או רחוק יותר? רחוק? נכון? בוא נשים פה. ממש רחוק. ממש רחוק. בסדר? הנה. עכשיו תגידו, רק הקרניים האלה שמגיעות לעדשה. נכון, הן לא מקבילות, אבל האם הן יותר מקבילות מפה? האם הקרניים האלה יותר מקבילות מפה? מה אתן אומרות? יותר, נכון? זאת אומרת, אם אנחנו לא הולכים על הדקויות, כי פיזיקאים ומתמטיקאים חפלפים, אם אנחנו לא הולכים על הדקויות, אז הקרניים קרניים שיוצאות מגוף שנמצא רחוק מאוד, קרני אור, שיוצאות מגוף שנמצא רחוק מאוד, כאשר הן מגיעות לעדשה, הן מגיעות בקירוב במקביל. בקירוב במקביל, שוב, אני לא אומרת שהן מקבילות, אבל בקירוב הן מגיעות במקביל. מה זה אומר? זה אומר, יש גם גברים, יש, יורי, סליחה, יורי, אני עכשיו אדבר בלשון זכר ונקבה בערבוביה. בסדר, יורי? אין, סגור, סגור, אתה צודק. בסדר, תודה. אוקיי, אם כך, קרניים שבאות מרחוק, קרני אור שמגיעות מרחוק, מגיעות לעדשה בקירוב במקביל. עכשיו, אנחנו לא גופים קורנים, אנחנו גופים אפלים, אפילו אני גוף אפל. בוקר טוב, מירי. אפילו אני גוף אפל. זאת אומרת שאם קרני אור פוגעות בי, הן חוזרות והן פוגעות בי וחוזרות לכל הכיוונים. אז זה מה שקורה לגבי הגוף הזה. הגוף הזה כמובן קורן לכל הכיוונים, אבל אני מדברת רק על הקרניים שמגיעות לעדשה. אז הגענו למסקנה אחת, שקרניים שמגיעות, קרני אור שמגיעות מרחוק, הן מגיעות במקביל לעדשה. עכשיו, כל הקרניים שמגיעות במקביל לעדשה, הן נשברות. נשברות, למה? כי כשאור עובר מחומר אל חומר אחר, אוקיי? כשאור עובר מחומר אל חומר אחר, הוא לא ממשיך בקו ישר, הוא נשבר, אנחנו נלמד את זה בשיעור שאחרי. אז הנה, הנה, האור נמצא פה, נכון? אתם רואים, רואות, רואים, נכון? האור נמצא פה, אני שמה מין שרה משולשת, אופס, האור נמצא במקום אחר, אופס, האור פה, אופס, האור נמצא במקום אחר. למה? כי כשאור עובר מחומר אל חומר אחר, הוא לא ממשיך בקו ישר, הוא נשבר, נשבר. אז העדשה יש לה כושר של שבירה. אז מה זאת אומרת? זאת אומרת שהעדשה הזאת שוברת את האור. לא, האור לא ממשיך בקו ישר, הוא נשבר, ואז כל הקרניים מתלכדות בנקודה אחת. הנקודה הזאת שהקרניים מתלכדות בה נקראת פוקוס. זה המוקד של העדשה. אוקיי? זה המוקד של העדשה. אז הקרניים האלה שמגיעות מרחוק, מאינסוף, מתלכדות על המוקד,
סליחה, נשברות בהדשה כך שהן מתלכדות על המוקד, מה שנקרא פוקוס. בואו נראה את זה. יש לי פה, זה איזה חמש קרניים, ויש לי כאן מגנט, שזה אפילו מגנטי, איזה מגניב, רק אני מראה את זה למטה, כי אני חוששת על העיניים שלי, ועל העיניים של רמי פה. אז אני מראה את זה פה כלפי מטה. אז בואו נפתח את האור, רופה, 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 ואני מחבה את האור פה, הנה, זה לייזר בוקר נפלא ומדהים לכולנו, וזה לייזר חמש קרניים. עכשיו אני שמה עדשה, הנה עדשה, עדשה מרכזת. מה מיוחד בעדשה מרכזת? שהמרכז שלה עבה מהקצוות שלה. אז בואו נשים, וואו איזה מגניב, ראיתם שכל הקרניים מתלכדו בנקודה אחת? נכון מטריף? כל הקרניים, אלה קרניים שבאות במקביל, המקור שלהן בגוף שנמצא רחוק, ואז כל הקרניים, חולה עלייך, מירי! זה היא הלבורנטית שלי, למי שנכנס מאוחר. אוקיי, אז כל הקרניים באות במקביל להדשה, ואז הן מתלכדות בנקודה אחת. הנקודה הזאת נקראת הפוקוס של ההדשה. אוקיי? עכשיו יש לי שאלה, אם העדשה הזאת היא בצורה כזאת, נכון? אם אני אקח עדשה חזקה יותר, אוקיי? עדשה חזקה יותר, עדשה חזקה יותר היא או שהיא עשויה מחומר חזק יותר, או שהיא עגולה יותר, בסדר? או שהיא עשויה מחומר חזק יותר, או שהיא עגולה יותר, זאת אומרת עקמומית יותר. מה אתן אומרות? האם הפוקוס הזה יהיה יותר קרוב לעדשה? או פחות קרוב להדשה. ההדשה הזאת היא עכשיו בגלל שהיא עקמומית יותר, היא שוברת חזק יותר. היא שוברת את האור חזק יותר, היא לא גורמת לו להמשיך בקו ישר, היא שוברת אותו חזק יותר. האם הפוקוס, אם הפוקוס הזה, נניח, התלכד פה, האם הפוקוס הזה התלכד קרוב יותר להדשה, או רחוק יותר מההדשה? מה אתן אומרות? רויטל, נכון, אבל כולם צריכים לענות, לא רק רויטל ומאיר, נכון, קרוב יותר, למה? כי היא שוברת חזק יותר, היא שוברת חזק יותר, אתם צודקות, צודקים, שוברת חזק יותר, ואז הפוקוס יהיה קרוב יותר. זאת אומרת, ככל שהדשה שלנו, הלייזר הזה, כל הציוד פה הוא מחברת דלילה, הכל, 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 בוודאי. אז זה לייזר חמש קרניים, אפשר גם לעשות אך ורק קרן אחת, בסדר? אפשר גם 2 ו-3 ו-4 ו-5 והכל מגנטי, וגם זאת עדשה מגנטית, מגניב, נכון? יש פה ציוד מטורף, ממש ממש טוב, כן. עכשיו זה ממש סובר קרוב יותר לעדשה. קרוב, זאת אומרת, הפוקוס קרוב יותר, זאת אומרת שככל שההדשה של העין שלנו, יותר הקרנית, לא משנה, ההדשה של העין שלנו, היא יותר עקמומית, ככה היא יותר חזקה, ואז הקרניים נשברות קרוב יותר, בסדר, חזק יותר, זאת אומרת, הפוקוס הוא קרוב יותר, אוקיי? יופי, עכשיו אני רוצה להסביר גם משהו על הדשה, זאת הדשה מרכזת, שהאמצע שלה הוא עבה מהקצוות שלה, בואו נדבר על עדשה מפזרת, אוקיי? כשיש בעיה בעדשה, אנחנו היום מדברים על כל הבעיות, רוב הבעיות בעיניים, בסדר? רוב הבעיות שקשורות לפיזיקה. מה שקשור לביולוגיה כימיה זאת לא אני. עכשיו בואו נדבר על עדשה מפזרת. האמצע שלה דק מהקצוות. זאת עדשה שהיא מפזרת את האור. היא לא מרכזת את האור, היא מפזרת את האור. בואו נראה איך היא מפזרת. אתן רואות, רואים שפה היא מרכזת, נכון? אבל תראו איך עכשיו היא מפזרת. רגע. וואו, טריף. ראיתם איך היא פזרה? ראיתם? היא מפזרת את האור. האור מתפזר. בסדר? עכשיו בואו נתחיל לדבר קצת על עין, ואיך העין רואה, ומה זה משקפיים לרחוק ולקרוב. רמי, לך יש משקפיים, אתה בעצם יש... גם וגם, גם וגם. מגניב. רגע, יש לך רחוק? אני אגיד לך מה המספר שלך לרחוק. אתה רוצה להוריד את המשקפיים? יאללה, בואו נעשה ניסיון, אבל לא לספר לי מה המספר שלך. אבל אתה גם לא רואה מקרוב, אז זה גם בעיה. טוב, בואו תגיד לי, עכשיו אתה רואה, רשום פה אקספו.
בוא, אבל תתקרב, שיראו אותך. זה רמי מדלילה. אתה רואה מה רשום? רגע, זה קצת מתרחק. אתה רואה מה רשום פה? כן. אתה רואה טוב? לא. לא. תגיד לי, על המקום הראשון שאתה רואה טוב. עכשיו. עכשיו אתה רואה טוב? המספר שלך לרחוק לא גדול. לא גדול בכלל. לא. אולי מינוס אחד? לא, אחד וחצי. ראית? מה עשיתי? מה עשיתי? אם הוא למשל לא היה מינוס שתיים, של מונה מינוס שתיים. אם זה, אני אגיד לכם איך אתם יכולים לדעת מה המספר של הבן אדם. אתם עושים, נניח, אם המרחק הכי הכי קרוב שהוא ראה זה פה, אוקיי? אה, לא, מינוס שתיים. אוקיי, הוא אומר אחד וחצי. אם המקום הכי הכי קרוב שאתם רואים הוא פה, הכי הכי קרוב למרחוק, לאלה שלא רואים מרחוק, אז מה שקורה זה שנניח המרחק הזה הוא אחד מטר. אז זה אחד חלקי אחד, זה המספר שלו. העמדתי פחות או יותר את המרחק שלו. אם למשל בן אדם לא רואה מכאן, מכאן זה בערך 20 סנטימטר, זה 0.2 מטר, 1 חלקי 0.2 זה 5, המספר הוא מינוס 5, בסדר? ואם בן אדם לא רואה טוב כאן, אז הוא ממש מסכן. הוא ממש מסכן. אז המספר שלו למשל מרחוק הוא לא גבוה, הוא רק מינוס 1.5. עיוור? עיוור? אוי ובוי, לא. לא, מונה. לא. מה עיוור? לא הבנתי. מי שלא רואה את המרחוק. מי שלא, עיוור! נכון? עכשיו הבנתי, טוב הבנתי. טוב, אז התחלנו להבין את המבנה של העין וכו'. אז בואו רק נמחוק את זה, אני אראה לכם, יש לי גם אפילו, אתם רואים טוש? מחק מגנטי, נכון מגנב זה? טוב, אז בואו נמחוק. נוציא את הלייזר, תיזהרו, תמיד תעשו את הלייזר כלפי מטה. שלא תהיה בעיה עם הלייזר. גם עוד מעט נסביר למה הלייזר יכול לשרוף את הרשתית. זאת אומרת, הלייזר ממש מסוכן לעיניים, וזה הבטיחות שלנו, במיוחד של הלבורנטים. טיפת מים היא גם כמו הדשה, ולכן אסור להשקות את הפרחים בצהריים. וואו, יורי, לא ידעתי את זה, תודה. נכון, טיפת מים היא מתפקדת כמו הדשה, נכון, היא נראית כמו הדשה, ואז האור של השמש חודר דרך העדשה ועושה פוקוס, נכון? עושה פוקוס על כל מיני מקומות, ואז הוא שורף אותם. לא חשבתי על זה אף פעם. הנה, זאת למשל, עדשה מרכזת. אם אני אקח את העדשה הזאת ואני אשים אותה על נייר, נכון? הקרניים של האור שבאות במקביל מהשמש, מתלכדות בדיוק על הפוקוס. אם אני אשים את הפוקוס, את הנייר שם, הוא יכול להישרף. בסדר, הוא יכול להישרף. למה דווקא מהשמש? כי קודם כל השמש יש לה אור חזק, והשמש מגיעה מרחוק, זה כאילו קרניים שמגיעות במקביל, אוקיי? ואז מה שקורה זה שזה יכול ממש לשרוף. עשיתי את זה עם הילדים שלי, ירדתי למטה, אמרתי להם, שימו את היד, שמתי ממש כמה שניות, כבר שרף להם היד. בסדר? כבר שרף להם היד. טוב, בואו נדבר קצת על ראייה. אוקיי, בואו נדבר על עין תקינה. בואו נדבר עין תקינה, לי יש עין תקינה, אני רואה טוב מרחוק, מקרוב. אתם רואות שאתם רואים, נכון? אני רואה את הצ'אט שלכם סוף הדרך, ואני גם רואה מקרוב, אני עדיין לא מבוגרת מאוד. אני רק בת 40. בדיוק אני בת 40 עכשיו. ממש לפני כמה חודשים. אז בואו נראה. זאת העדשה של העין. רגע, בואו נעשה פה. זאת העדשה של העין. בסדר? ופה יש לי את הרשתית, וזה העצב של הרשתית. אז פה יש לנו את הרשתית, ופה יש, תודה, ופה יש את המוח. מוח. כל האור שמתלכד לנו על הרשתית, מועבר אל המוח, והמוח מפענח את זה לתמונה. אוקיי? רמי, אתה יכול לחפש בבית בקבוק שתייה, יש מלא בקבוקים בכל הבית, מפוזרים. בסדר? יש לי 6 ילדים, אתם מבינים שיש לי בעצם בקבוקים מפוזרים בבית, בסדר? עכשיו בואו נסתכל, אתם רואים את זה? רואים את זה? זה הגלגל של העין, ופה מה יש לי? פה יש לי את הרשתית. כל מה שמתלכד על הרשתית, מועבר אל המוח, והמוח מפענח את זה לתמונה. אם אתם שואלים, כל הציוד הזה של חברת דלילה. הנה מים, בקבוק מים, עוד מעט נדבר גם עליו, תודה. עכשיו,
זאת ההדשה של העין. האמת שרוב השבירה נעשית בקרנית. רוב השבירה נעשית בקרנית. הקרנית היא פה. זו הקרנית שלי. זו הקרנית. בסדר? שימו לב, לקחו את הדברים הכי הכי חשובים של העין, נמצא פה, נמצא כאן בדגם הזאת. הזה, זה הקרנית של העין. בסדר? לא נשבר, ציוד חזק. יאללה, אז זו הקרנית. אז תחשבו, הנה, שוב, נעשה את זה כאן. זו הקרנית, וזאת ההדשה של העין. בסדר? רוב השבירה של האור נעשית בקרנית, אבל תתעלמו. בסדר? בואו נחשוב שלא. אני מדברת על הקרנית פלוס עדשה ביחד, כי אחרת אנחנו פשוט נתחיל להסתבך, בסדר? עכשיו בואו ניקח גוף שנמצא רחוק מאוד. גוף שנמצא רחוק מאוד, זאת אלין. אלין, את נמצאת רחוק מאוד ואני מסתכלת עלייך עכשיו, בסדר? אז אלין, הנה אלין. אלין החמודה. הנה אלין החמודה, בסדר? עכשיו אלין, את קורנת לכל הכיוונים, בסדר? למה? כי את גוף, את לא גוף קורן, את גוף אפל, סליחה, אבל פוגע בחור ואת קורנת לכל הכיוונים. עכשיו בוא נראה מה קורה איתך. אז את קורנת לפה ולפה ולפה, אבל את גם קורנת אל ההדשה של העין שלי. את גם קורנת אל ההדשה של, בוא ניקח אפילו רק את האף שלך, בסדר? ניקח רק את האף, כנראה שיש לך אף חמוד. אז הנה, לפה, וקרן אור לכאן, יש כמובן אין סוף קרניים, ניקח רק שלוש יותר כאן. בסדר, עכשיו, הקרניים של הלין, של יוצאות מהאף, מגיעות אל ההדשה של חנה, שאני רואה טוב. עכשיו הן נשברות. הן נשברות פעמיים, מפה לפה ומפה לפה. למה אור נשבר? כשאור עובר מחומר אל חומר אחר, הוא נשבר. בשיעור הבא, היום, אנחנו נסביר מדוע הוא נשבר, בסדר? על פי איזה חוק זה הולך. ואז הקרניים נשברות ונשברות שוב. הקרניים שמגיעות דווקא לאמצע של ההדשה לא נשברות, והקרן הזאת נשברת ונשברת שוב. ואז האף של אלין מגיע, מתקבל לי על הרשתית כאן. אבל הוא מתקבל בעצם הפוך. אלין מתקבלת לי על הרשתית, הפוך. מה? אלין, מה? אלין מתקבלת לי על הרשתית, הפוך. זאת אומרת, מה? אני רואה הפוך? אני רואה הפוך? התשובה היא כן. התשובה היא כן. התשובה היא כן, ונכון מאוד, המוח הופך את זה לתמונה. אני רוצה להראות לכם איך אנחנו רואים הפוך. בסדר? אני רוצה להראות לכם, תסתכלו. פה יש לנו, תראו איזה יופי. אתם רואות את זה? רואים את זה? יש לנו קרני אור, בסדר? זה אור. עכשיו בואו נראה איך אנחנו רואים את זה הפוך בהדשה שלנו. בואו נסתכל, אני שמה את זה פה על ההדשה. עכשיו תסתכלו מה קורה, תראו. עכשיו זה מסך שגם רואים מפה, וגם רואים את ההפוך שלו. אוקיי? זאת אומרת, אתם גם רואים מהצד השני. אז, שזה מסך ממש מגניב. עכשיו בואו נסתכל, אתם רואות, רואים, שהאדום הזה, פה הוא למעלה, נכון? פה הוא למעלה, בואו נקרב את זה, נקרב, שתראו יותר טוב, האדום הזה, פה הוא למעלה, אתה יודע מה רבי, אולי תסגור עוד קצת משם, תודה, ואז פה איפה הוא מתקבל לי? ופה הוא מתקבל לי למטה האדום. הנה, עכשיו רואים יותר טוב, רמי סגר. בסדר? האדום הזה פה למעלה, ואז פה הוא מתקבל למטה. הירוק הזה אצלי, פה יש צבע ירוק, בסדר? הירוק הזה הוא ימינה, ואילו פה הוא שמאלה. אוקיי? כמו במיקרוסקופ שהתמונה הפוכה, בהחלט. כן, כי מיקרוסקופ היה עשוי על הדשות, בוודאי. והכחול באמצע לא קורה איתו כלום, בקיצור הכל מתהפך, הכל מתהפך. עכשיו אני רק רוצה שתראו איזה ציוד מגניב זה, אתם רואים שאתם רואים משני הצדדים? אתם רואים משני הצדדים. ככה שילד שעושה את הניסוי, הוא יכול להסתכל גם מפה, והוא יכול להסתכל גם מפה, אוקיי? גם משני הצדדים, זאת אומרת הוא רואה את זה מכל מקום. הדבר הזה נקרא ספסל אופטי. הדבר הזה נקרא ספסל אופטי, מה זה אומר? זה אומר שאם זה
גוף. לא, לא שומעים את אף אחד. אני, פטריסיה, אני הורדתי את ה... לא שומעים אף אחד, אל תדאגו. לא שומעים ולא רואים, אתם רק רואים ושומעים אותי. בסדר? בכוונה, כי אני רוצה שתתרכזו רק בהרצאה ולא באחרים. עכשיו תסתכלו, הדבר הזה נקרא ספסל אופטי, מה זה אומר? הגוף בדרך כלל שמים אותו בנקודה אחת. ואז מזיזים את העדשה, ואז מזיזים את מה? מזיזים את המסך, עד שאנחנו רואים דמות ברורה. עכשיו יש פה סרגל, בסדר? יש פה סרגל. ואז אנחנו יכולים למדוד באמצעות הסרגל הזה, את המרחק בין הגוף לעדשה. את המרחק שבין העדשה אל המסך. המסך הזה הוא כמו רשתית. בסדר? נכון, נכון, אולגה, אני לא יודעת עד איזה זמן, אבל נכון, אני עוד רגע הולכת לדבר על זה, מדהים מה שאתה אמרת, כן. זאת אומרת, שמפה עד לפה, מפה עד לפה זה U, U זה המרחק בין הגוף לעדשה, מפה עד לפה זה V, זה המרחק שבין הדמות לעדשה, ואז מה עושים בניסוי? מזיזים את המרחק שבין הגוף לעדשה, מזיזים את ה... מרחק שבין הדמות, שבין העדשה אל הדמות, כי זו דמות, זו דמות ממשית, דמות ממשית מתקבלת על מסך, בסדר? ואז מודדים את זה, מודדים את זה ככה כמה פעמים ועושים גרפים, ובצורה כזאת אפשר למדוד את הפוקוס של העדשה, זאת אומרת את המרחק של המוקד, שזה ניסוי בפני עצמו שאפשר לעשות. בסדר? זה ניסוי בפני עצמו שאפשר לעשות, זה אחלה של ניסוי, ממש אחלה של ניסוי, ניסוי מצוין. בסדר? כן, טלסקופ, מיקרוסקופ, כולם בנויים על עדשות תכלס, בסדר? עכשיו בואו נסתכל, קודם כל אמרנו שכל הדברים מתקבלים לנו הפוך! התשובה היא כן, כן, עדשה מרכזת, הופכת את כל הדמויות, זאת אומרת, כל הדברים של החדר אנחנו רואים הפוך, אני רואה את כולם הפוך, הכל מתקבל לי על הרשתית הפוך, העניין הוא כזה, באמת מתקבל לי על הרשתית, הבקבוק הזה שאני מסתכלת, הוא מתקבל לי על הרשתית הפוך, תינוק שנולד הוא רואה הפוך, בוא נדייק, תינוק שנולד הוא כן רואה, הוא פשוט לא מבין מה שהוא רואה, אוקיי? כי המוח שלו עוד לא מספיק מפותח, לוקח לפחות 6 שבועות, חודש וחצי, עד שהם מתחילים באמת להבין מה שהם רואים. הם רואים על היום הראשון, הם פשוט לא מבינים מה שהם רואים. הם לוקח לפחות חודש וחצי עד שהם מבינים מה שהם רואים. ואז, תינוק שנולד הוא באמת על קרניים מתלכדות, לא על הרשתית, הפוך. ואז מה קורה? הוא מתחיל, מה לעשות? אתם רואים את זה? אתם רואים את זה? אתם רואים את זה? הם מתחילים מה שלמה שש, ועושה עבודה דוקטורט על הבקבוק, שטוב שכך. למה אז הוא עסוק איזה 15-20 דקות, ואז יש לי שקט, הבנתם? ואז הוא עושה ממש עבודה דוקטורט על הבקבוק, ואז הוא קולט שההפוך הזה הוא בעצם ישר. איזה מוח גאוני יש לנו, אה? המוח הופך את הכל, המוח הופך הכל, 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 הכל המוח הופך, בדיוק ככה. המוח הופך את כל הדברים שמתקבלים לנו על הרשתית, הוא הופך אותם, לישר, זאת אומרת, המוח שלנו מסוגל להגיד לנו שהפוך הוא ישר, אתם מבינים איזה מוח מטורף יש לנו? עכשיו, סתם ככה שתדעו, הכל במחשבה, אצלנו בחיים, הכל במחשבה, הכל הכל במחשבה. מה זה אומר? זה אומר, תכלס, המוח שלנו יוצר לנו בעיות בחיים, יוצר לנו דברים טובים בחיים. אנחנו יכולים להסתכל על סיטואציות, בשתי דרכים, אתן לכם דוגמה, אחרי שאני עובדת יום שלם, ממש, לא יום שלם, שבוע שלם, מגיע שבת, בא לי לשבת עם הנס קפה שלי והעלונים שלי, ולקרוא עיתון, באמת, מה זה בא לי? לקרוא איזה ספר עם איזה נס קפה טעים, ואז הילדים באים, הקטנים שלי, שאמרתי לכם, 6 ילדים, ולא רק שהם עושים לי רעש, הם גם קופצים עליי, וכל הנס קפה שלי נשפך. זאת אומרת, אין לשבת בכניסת שבת עם נס קפה ועיתונים, זה כבר לא קיים, כי זה פשוט לא קורה. עכשיו, יש שתי סורות של הסתכלות. צורת הסתכלות אחת היא, וואלה, צורת הסתכלות אחת, מה הם עושים לי את זה? זה לא בסדר, עבדתי קשה כל השבוע, איזה הגזמות, זה לא בסדר. תכל'ס זה נכון, זה לא בסדר.
אוקיי, בוא נדייק, זה לא בסדר איך שהם עושים לי את זה. זו צורת הסתכלות אחת, מה יוצא לי מצורת ההסתכלות הזאת? מהירות, כעס, מעצבן, זה לא בסדר, אוף, איזה ילדים לא מתחשבים שיש לי, בוא נחשוב צורת הסתכלות אחרת, כן? וואו, יש לי 6 ילדים, 3 בבית כנסת, 3 קופצים עליי, וואו, יש לי ילדים, יש לי חיות, איזה כיף לי. צורת הסתכלות שנייה, 2 צורות ההסתכלות הנכונות, אבל צורת הסתכלות אחת עושה לי טוב ומקדמת אותי, וצורת הסתכלות שנייה עושה לי לא טוב ולא מקדמת אותי. שוב, להגיד לכם שאני מסתכלת רק בצורת הסתכלות השנייה, הלוואי, אוקיי, הלוואי. אבל אם הייתי מסתכלת רק בצורת הסתכלות השנייה, החיים שלי היו דבש וזה של כולנו. המוח שלנו עושה לנו את הבעיות בחיים ועושה לנו את הדברים הטובים בחיים. איך שהמוח שלנו מפרש את הדברים, זה מה שהולך להיות לנו בחיים. זאת אומרת, בוא נסתכל על המחשבה, איך אנחנו חושבים על החיים שלנו, על סיטואציות בחיים, ונשנה אותם. רק נשנה את הצורת מחשבה, החיים שלנו דבש. פשוט ככה, שתדעו, אני ניסיתי את זה על עצמי המון פעמים. לפעמים אני כועסת על חברה, איך היא עשתה לי, איך היא דיברה אליי. ואז אני מסתכלת בצורה אחרת, ואני אומרת, רגע, היא לא כזאת רעה. אולי היא בסדר. ואז תק, הכל משתנה לי. זה הסוד. אם אנחנו רוצים להיות מאושרים בחיים, בוא נסתכל בצורת הסתכלות שונה על החיים. בצורת המוח שלנו, המוח שלנו הוא גאוני. כאילו, אנחנו עושים מחשבה, ופק אנחנו מאושרים. יש לנו מחשבה אחרת, ופק אנחנו עצובים. זה לא תלוי כמעט בדברים שקורים לנו בחיים. איזה מטריף זה? איזה מטריף זה? איזה כיף זה? לחיות בצורה שאני שולט לעצמי על החיים. מדהים, נכון? שדעו, כל הדיכאונות, כל החרדות של אנשים, נובעים מצורת ההסתכלות של המוח על החיים. אם נשנה את זה, ואם נעבוד על זה קשה, על הצורת ההסתכלות וצורת החשיבה הזאת, אנחנו נהיה מאושרים כל החיים. והחיים שלנו דבש, שדעו. יאללה, המשכנו. אז, מה אמרנו? שהמוח מפענח את הכל לתמונה, ובאמת הופך את כל ההפוך לישר, כי מה לעשות? הדשה מפזרת. הדשה מפזרת היא בעצם הדשה שהיא הופכת את הדמויות. בסדר? הופכת את הדמויות. עכשיו בואו נמשיך הלאה. בואו, את פסיכולוגית? אלוואי? אלוואי? לא, אני לא. למדתי פיזיקה, למדתי תנ"ך, אבל אם תרצו, בסוף היום אני אוכל לעשות לכם הרצאה מטריפה על איך לעשות שינוי בחיים. אני עשיתי שינוי בחיים. באמת, אני אומרת לכם, כל החיים הייתי מורה. עד שכבר אמרתי, וואי, הכסף לא מספיק לי בשביל לחיות. ואז עשיתי שינוי, הפכתי לבית ספר, לבגרות בפיזיקה, לכל הארץ, אתם רואים? וזה לא היה קל לי השינוי הזה, אבל אם תרצו אני אספר לכם על זה, ויש לי הרצאה מדהימה מדהימה, אם בא לכם בכיף. אבל בואו נמשיך עכשיו בפיזיקה, בסוף יגידו לי, מה הבאת אותה? הבאת אותה שתעביר לנו שיעורים אחרים? לא, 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 אנחנו עכשיו פיזיקה, כי פיזיקה זה כיף, המשכנו. בקיצור, עין תקינה, גוף שנמצא רחוק מאוד באינסוף, מתקבל על הרשתית. כל מה שמתקבל על הרשתית, המוח מפענח לתמונה, וזהו, מועבר אל המוח דרך עצב הראייה. פה יש לי עצב ראייה, הכל מועבר דרך עצב הראייה אל המוח, והמוח מפענח את זה לתמונה. אז זו עין תקינה, עין תקינה, מרחוק, הקרניים שבאות מרחוק מתקבלות על הרשתית. רמי, אתה יותר גבוה ממני, אתה יכול לשים גם את זה. אז תודה, רמי מדלילה, למי שנכנס מאוחר. חברת דלילה, כל הציוד פה של דלילה, גם הפוסטרים, אפשר ממש לשים את הפוסטרים האלה על כקישוט. בכיתה יש לה מלא פוסטרים, לא רק האלה, לא רק על העיניים. אני אישית עובדת באולפנת הראל בנהריה, נכון, מרים חסיד הלבורנטית איתי, נכון, מרים, יש לנו את הפוסטר הזה ב... כיתה במעבדה. יאללה, עכשיו בואו נמשיך אל בן אדם שהוא, מה קורה? הקרניים שבאות מרחוק מתלכדות לי על הרשתית, נשברות פה ומתלכדות לי בעדשה ובקרנים, מתלכדות על הרשתית. מה קורה כשהגוף מתקרב אל העדשה? בואו נראה מה קורה כשהגוף מתקרב אל העדשה. איפה... אם ההדשה הזאת לא יודעת להסתגל, הנה זה מה שקורה. קרניים שבאות במקביל מתלכדות על הרשתית. אם ההדשה שלי לא יודעת להסתגל, היכן הגוף הזה, היכן הדמות הזאת תתקבל?
אם עכשיו הגוף הזה מתקרב אל העדשה, מתקרב זה אומר שהגוף הזה עכשיו נמצא קרוב יותר, בסדר, הנה הוא נמצא פה, הנה הוא נמצא פה, היכן הדמות שלו תתקבל? פה, או פה, או פה? לפני הרשתית, אוקיי? על הרשתית, או אחרי הרשתית? מה אתן אומרים, אומרות, באמצע? זאת אומרת, לפני או אחרי הרשתית? מה אתן אומרות? לפני או אחרי הרשתית? איפה זה מתקבל? בואו תחשבו, אני רוצה לעשות ניסוי. בסדר? תחשבו, אני רוצה להראות. בואו נראה. אנחנו יכולים עכשיו לראות את זה ממש פה. תסתכלו. אופה. הנה הגוף. בסדר? הנה העדשה. הנה הגוף והנה העדשה. איפה הקרניים מתלכדות? מתלכדות זה אומר שאני רואה את זה בבירור. פה. בסדר? פה. עכשיו, אם הגוף מתקרב אל העדשה, אתן רואות שפה לא הדמות נמצאת, נכון? הדמות זה ההתלכדות של הקרניים, ההתלכדות של הקרניים לא נמצאת פה, נכון? היא לא נמצאת פה, היא נמצאת יותר רחוק. יותר רחוק. זאת אומרת שכשגוף מתקרב אל העדשה, הדמות מתרחקת. שוב, נעשה את זה שוב, תסתכלו. הגוף עכשיו נמצא פה, נכון? הגוף עכשיו נמצא כאן. אוקיי? למה? כי פה אני רואה בבירור. כשהגוף מתקרב אל העדשה, הדמות מתרחקת, פה אני רואה בבירור עכשיו. זאת אומרת, אחרי הרשתית. בסדר? זאת אומרת, שזה מתקבל לנו אחרי הרשתית. מה מיטה, את יכולת לקטור? יאללה. אז בואו נראה. זאת אומרת שהגוף הזה, מה יקרה לו? איפה הוא אמור להתקבל? הוא אמור להתקבל פה. כמובן הפוך. הוא אמור להתקבל פה. ואז מה? אנחנו לא רואים טוב, אנחנו רואים טושטש. למה? כי הרשתית שלנו לא יכולה לזוז. לא זזה. וכמו שהדבר הזה זז, נכון? פה זה זז לי, המסך. הרשתית, שהיא כמו מסך פה, היא לא יכולה לזוז. ואז מה אנחנו צריכים? ואז זה בעיה, אנחנו רואים טושטש. אתם מבינות את הבעיה? מבינים את הבעיה? אנחנו רואים מטושטש, מה עושים? אנחנו רואים מטושטש, מה עושים? זו העדשה והקרנית. העין שלי רואה טוב, אני לא צריכה משקפיים. העין שלי רואה טוב, עכשיו אני מדברת על עין תקינה. העין שלי רואה טוב. כשהגוף נמצא באינסוף, הכל בסדר, אני רואה מצוין, הקרניים מתלכדות לי על הרשתית. כשהגוף מתקרב אליי, או אני מתקרבת אליו, הקרניים מתלכדות פה, ואז אני רואה מטושטש. מה עושים? למה מטושטש? כי הקרניים מגיעות לכאן, והן לא מתלכדות בנקודה אחת, אני רואה מטושטש, מה עושים? משקפיים? אני רואה טוב, למה שאני אעשה משקפיים? הישונים נפתחים, זאת אומרת, מונה, שנכנס לי יותר אור. זה עוזר לי? צריך להתרחק, זה אחלה של פתרון אילה, נכון? אני צריכה להתרחק כדי שהקרניים יתלכדו לי על הרשתית, נהדר, אבל מה לעשות שרמי נמצא פה לידי, אז אני רוצה לראות אותו, לא בא לי להתרחק, אני רוצה לראות אותו קרוב, מה עושים? העדשה זזה היא לא זזה, העדשה לא יכולה לזוז, העדשה של בעלי חיים מסוימים כן זזה, העדשה של בני אדם לא זזה. להכניס פחות אור, סבבה, אני אראה עוד פחות יותר, עוד פחות טוב אני אראה, למה? כי אז אני אראה את זה עוד פחות מואר, לא טוב לי. מה עושים? מה העדשה של העין עושה? וואו, מה עושים? בעיה, נכון? בואו נסתכל פה בפוסטר. בפוסטר הזו, אני אגיד לכם מה עושים, עזבו את הפוסטר, בואו נסתכל מה עושים. יש לעין שלנו שרירים של העין, בסדר? או, יפה אופרה, יפה, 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 יפה. יש לעין שלנו שרירים. השרירים האלה, מה יכולים לעשות? הם יכולים לקמר את העדשה חזק יותר. זאת אומרת, את העדשה של העין הם יכולים לעשות ככה, ממש חזקה יותר. זה עדשה שהיא כזאת ג'לי כזאת, אפשר לקמר אותה יותר. ואז מה הם עושים? הם עושים את העדשה יותר עגולה. בסדר? פחות צרה, יותר עגולה.
ואז אם הם עושים את ההדשה של העין יותר עגולה, זה שרירי העין. זה אלה שרירי העין. אם הם עושים את ההדשה של העין יותר עגולה, אתם זוכרים מה אמרנו, שברגע שההדשה של העין היא לא עגולה, הפוקוס פה, נכון? ככל שהיא יותר עקמומית, הפוקוס מתקרב. זאת אומרת, היא שוברת חזק יותר. אני מתכוונת לא לזגוגית של העין, אני ממש מתכוונת אל ההדשה של העין. ההדשה של העין מתכמרת יותר. ברגע שההדשה של העין מתכמרת יותר, היא נהיית חזקה יותר. ואם היא חזקה יותר, בואו נסתכל על אלין, על האף שלה, אם היא חזקה יותר, הקרניים נשברות חזק יותר. זאת אומרת, אם לפני כן הם נשברו בצורה כזאת, נכון? אם לפני כן הם נשברו בצורה רגילה ואז הם הגיעו לכאן, אז עכשיו לא, היא תשבור חזק יותר. ואז מה שקורה, עוד רגע אני אענה על זה, ואז מה שקורה זה שהקרן שהגיעה לכאן, עכשיו ההדשה חזקה יותר, אז היא שוברת חזק יותר. והקרן שתמיד מגיעה לאמצע לא קורה לה כלום, ואז הקרן הזאת נשברת חזק יותר. כך שבסופו של דבר, בסופו של דבר, אם הגוף היה אמור להתקבל פה, לא הגוף מתקבל פה. למה? אולגה, עוד רגע אני אענה על זה. למה? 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 כי כאשר הגוף מתקרב אלינו, אנחנו מתחילים, העין שלנו מתחילה להסתגל. זה נקרא פעולה של הסתגלות. הסתגלות זה אומר שהשרירים של העין מתכווצים, ברגע שהם מתכווצים, העדשה שלנו הופכת להיות מה? הנה, זו עדשה בראייה של עצם רחוק, וזו עדשה בראייה של עצם קרוב. קרוב זאת אומרת שהעדשה יותר ויותר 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 מתכווצת. ברגע שהיא יותר מתכווצת, אז היא יותר שוברת את הקרניים וגורמת להם להיות על הרשתית. זאת אומרת, אם יש לי עכשיו גוף שנמצא רחוק, אז נניח והוא נמצא רחוק מאוד באינסוף, אינסוף לעין זה 3-4 מטרים, אז העין שלי לא צריכה להתכמר ולא צריכה כלום. היא במצב רגיל, להסתכל על נוף הכי קל, לא קשה. ככל שהגוף הזה מתקרב אליי יותר, אז הדמות מתרחקת. אני לא רוצה שהיא תתרחק, אני רוצה שהיא תהיה על הרשתית. אז מה שקורה שההדשה של העין שלי ממש מתכמרת, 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 עד שבסופו של דבר, עד שהקרניים מתלכדות לי על הרשתית. מה יותר קשה? לקרוא ספר? אוקיי, מה יותר קשה? לקרוא, הנה ספר בגרויות בפיזיקה, מה יותר קשה? לקרוא ספר? או להסתכל על נוף? משהו רחוק, לקרוא ספר, נכון? למה? כי בספר אני צריכה ממש לקמר את ההדשה שלנו. זה מה שנקרא צורה, זה מה שנקרא הסתגלות. הסתגלות. הסתגלות זה אומר שכשהגוף נמצא רחוק, קרניים באות במקביל, מתנגדות על הפוקוס, זה הפוקוס של ההדשה, ממש הרשתית, וכאשר הגוף מתקרב, ההדשה מתקמרת על ידי שרירי העין, ואז הכל מתקבל על הרשתית. עכשיו רגע, אולגה אמרה שאפשר לחזק את השרירים של העין, אם יש תרגילים כאלה. אני שמעתי שיש, בגדול חיזוק של השרירים של העין עושה נפלאות, בוודאי. האם זה עובד או לא, אני לא ניסיתי. בסדר? אם יש לי בעיית ראייה, זה אומר שהבעיה בקרנית או בהסתגלות. זה תלוי מה הבעיית ראייה שלך. מה הבעיית ראייה שלך? יש כמה סוגים של בעיות ראייה, היום אנחנו מדבר על כמה סוגים, לא על כולם, על כמה. בסדר? וזה תלוי בגיל, יפה אולגה. אולגה, הקשיבו. עכשיו אני רוצה שתעשו ניסוי. הניסוי הוא כזה. קחו ספר, תנסו להסתכל. אני פה רואה מצוין. תנסו, מה לעשות? לקרב את הספר אל העיניים שלכם, ולראות מהי הנקודה הכי הכי קרובה שאתם מסוגלים לקרב. מעבר לזה, כבר זהו, לא ניתן. מעבר לזה כבר לא ניתן. מה המקום הכי הכי קרוב? אני רואה עכשיו עדיין טוב. אני רואה טוב. וואו, פה כבר קשה לי. בוא נמדוד כמה סנטימטרים. 20.
20. בשתי סנטימטר? קשה כבר? 2? וואה, מה, כאילו מפה קשה לך? מפה? זה יש לך סוף. 20. 20. פה קשה לכ... לא, לא יכול להיות, מה? זה לא יכול להיות. זה לא... זה יותר מדי, זה תינוק אפילו, אין לו את זה. לא, לא, תסתכלו. יש כאלה גם שלא רואים מפה. ואז הנה, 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 הנה. אופה, זאת הנקודה, בערך 22 סנטימטר אצלי. אז זאת הנקודה הכי הכי קרובה שלי, שזה טוב. זאת אומרת שאני עדיין לא צריכה משקפיים לראייה, מקרוב, אוקיי? מה קורה פה? ברגע שהעין מתכווצת, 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 נכון? הגוף מתקרב, העין מתכווצת יותר. הגוף מתקרב, העין מתכווצת יותר, העדשה. הגוף מתקרב, העדשה מתכווצת יותר. יש גבול העדשה, כמה יכולה להתכווץ? אין מה לעשות, יש גבול העדשה כמה שהיא מסוגלת להתכווץ. ואז ברגע שהיא מתכווצת המון, היא כבר לא מסוגלת להתכווץ יותר, שתי סיבות לכך. האחת, העדשה של העין כבר לא מאוד, כאילו היא לא מאוד גמישה, ויש גיל מסוים, נכון? וגם השרירים של העין מתעייפים ונחלשים. זאת הסיבה שבאיזשהו שלב, אנחנו צריכים משקפיים לקריאה. למה דווקא קריאה? כי אנחנו צריכים משקפיים לראייה מקרוב. למה? כי ככל שהגוף מתקרב אל העדשה, העין מתכווצת יותר. מה זה העין? העדשה שלי מתכווצת יותר, עד שבאיזשהו שלב היא לא יכולה להתכווץ. זאת הסיבה שאנחנו צריכים בעצם באיזשהו שלב, אנחנו לא רואים טוב מקרוב. עכשיו זה הולך לפי הגיל, נכון? עד גיל 40 בדרך כלל אנשים כן רואים טוב מקרוב, מגיל 40 מתחילים לא לראות טוב מקרוב, בגיל 50 כבר צריך משקפיים בדרך כלל אצל רובם, צריך משקפיים לראייה מקרוב, בסדר? אז הבנו מה הבעיה? הבעיה היא שבאיזשהו שלב אי אפשר לחווץ יותר את שרירי העין. מה אתם מציעים לעשות? מה אתם מציעים לעשות? לא, לא לקרוא דבר, אתם יודעים, בואו נחשוב, מה אתם מציעות לעשות? אני לא רואה טוב מקרוב, מה אתם מציעות לעשות? להחליף את העדשה של העין. אחלה של רעיון, אולגה. יאללה, ניתוחים עכשיו לכולנו. להחליף עדשה, אוי ואבוי. מה, אז מה? משקפיים, אוקיי, רעיון מצוין, משקפיים. להרחיק, גם רעיון מצוין, אתם יודעים מה קורה? כשבאיזשהו שלב, אם נניח אני רוצה עם הרגל לתפוס את הדף נייר, אז גם עם הרגל זה לא מספיק לי. אז כאילו אין אפשרות, רחוק מאוד, זה כבר, אני לא רואה, זה כבר קטן לי. אז מה אתם מציעים לעשות? משקפיים. איזה משקפיים? עם עדשה מפזרת או עדשה מרכזת? איזה עדשה מפזרת או מרכזת? מה הבעיה? הבעיה היא שהיא לא מרכזת את האור מספיק, נכון? אז מה אני צריכה? איזה משקפיים אני צריכה? מרכזות או מפזרות? אני צריכה לקרב את ההתלכדות של הקרניים על הרשתית. אז איזה משקפיים אני צריכה? מפזרת או מרכזת? בוא נעשה ניסוי. בסדר? בוא נעשה ניסוי. איזה משקפיים אני צריכה, מפזרת או מרכזת? אנחנו עכשיו עושים ניסוי. איפה זה? נעלם לי. הנה, לא נעלם. הנה, נסתכל על זה. בסדר? זה הלייזר, תמיד תשימו אותו כלפי מטה. וזאת העדשה המרכזת. והקרניים מתלכדות פה. נכון? הקרניים מתלכדות פה. עכשיו אני רוצה שהם יתלכדו קרוב יותר, נכון? הם יתלכדות פה, כמו כאן. אני רוצה שהם יתלכדו קרוב יותר. אם אני רוצה שהם יתלכדו קרוב יותר, בוא נראה אם אני שמה מפזרת מה קורה. אוי, לא שמתי את זה עם המגנט. בוא נראה אם אני שמה מפזרת מה קורה. פה הקרניים מתלכדות. פה הקרניים מתלכדות פה. אם אני שמה מפזרת, מה קורה? הן מתלכדות רחוק יותר, נכון? הן מתלכדות רחוק יותר, זה לא טוב לי. אז איזה עדשה אחרת אני צריכה לשים? איזה עדשה אחרת? חש לי מרכזת. ברגע שאני שמה מרכזת, הקרניים מתלכדות קרוב יותר. למה? כי אז יש לי בעצם פעמיים ריכוז של האור. ריכוז ואז עוד ריכוז. הבנו? ריכוז ואז עוד ריכוז. פעמיים ריכוז של האור. וזה מה שאני רוצה לעשות כאן. אם אני אשים פה עכשיו עדשה שהיא מרכזת נוספת, זאת אומרת משקפיים
מרכזות המספר שלהן פלוס, איך אני יודעת שלבן אדם יש עדשה מרכזת, אם העדשה, אם העין שלו הופכת לגדולה יותר, יש פה עדשות, תסתכלו, של דלילה זאת עדשה מרכזת, איך העין שלי גדולה יותר או קטנה יותר? מה אתן אומרות? גדולה יותר או קטנה יותר העין שלי? תגידו לי אתם, מה אתן רואות? גדולה, נכון? אז אם אתן רואות בן אדם עם עין שהיא פתאום גדולה יותר מהמציאות, יש לו עדשה של פלוס. הוא לא רואה טוב מקרוב, יכול להיות עוד סיבה, אבל גם הוא יכול גם לא לראות טוב מקרוב. בגלל זה אלה ששמים משקפיים מקרוב, הם רואים מצוין מרחוק. מקרוב הם לא רואות, הם לא רואים, בסדר? איך אני יודעת שזה עדשה, שהם לא רואים שזה עדשה דווקא לראייה? זה פשוט הופך לו את העיניים לגדולות יותר. לעומת זאת, עדשה מרכזת, יש לי שניים כאלה, בסדר? מפזרת ומרכזת, זאת עדשה מפזרת. איך העין שלי עכשיו גדולה יותר או קטנה יותר? איך העין שלי גדולה יותר, קטנה יותר? אז אלה שלא רואים טוב מרחוק, יש להם עין קטנה יותר. ככה אני יודעת להבדיל איזה סוג של משקפיים יש להם. אוקיי? למשל, אצל הרמי יש לו מולטיפוקל, אז לא ידעתי מה יש לו. גדול יותר, קטן, אז לא ידעתי. לא, לא ידעתי. עוד מעט נסביר גם את זה, בסדר? זאת אומרת, ברגע שאני שמה עדשה שהיא מרכזת יותר, אז כבר יש לי שבירה נוספת של האור. אוקיי? כבר יש לי שבירה נוספת של האור, ואם כבר יש לי עוד שבירה שהיא מרכזת את האור, אז הקרניים שורה תחתונה מתלכדות על הרשתית. וככה אנחנו רואות טוב, רואים טוב. אז הבנו גם מה זה הבעיה של זוקן ראייה, הדבר הזה נקרא זוקן ראייה. זוקן ראייה זה אדם שהוא לא רואה טוב מקרוב, מרחוק הוא רואה מצוין, הוא לא רואה טוב מקרוב, מדוע? כי השרירים של העין כבר לא חזקים, והעדשה היא לא ממש גמישה, וזה קורה עם הגיל, בסדר? אז אני מצלמת לכם את הלוח, אני שולחת לקבוצה, בסדר? אני שולחת לקבוצה, ואנחנו ממשיכים ללמוד על עוד בעיית ראייה. איזה בעיית ראייה אתם מכירים עוד? מה רוב האנשים סובלים? בסדר? ממה רוב האנשים סובלים? מקוצר ראייה. עין הצלה גם אנחנו נסביר מה זה. מה רוב האנשים סובלים? רוב האנשים סובלים מי? אני שולחת לכם לקבוצה. הם סובלים מי? קטרה, אוקיי, המון. רוב האנשים לא רואים טוב מרחוק. גם בזילה. אבל רוב האנשים לא רואים טוב מרחוק. בסדר? זה מה שרובם. אוקיי? למה הם לא רואים טוב מרחוק? בואו ננסה להבין למה. ואז גם נגיע לניתוח לייזר וכולי. אוקיי, רוב האנשים לא אוהבים, בואו נצלם לכם גם את השולחן הזה, נשלח לכם לקבוצה. טוב, רוב האנשים לא רואים קוצר ראייה שמתחיל מגיל, אוקיי, בסדר, נכון. אבל נכון, נכון. בואו נדבר עכשיו, יש המון המון בעיות ראייה, המון סוגים, אני לא מכירה את כולם, אבל אני כן מכירה כמה סוגים עיקריים, שזה אנשים שלא רואים טוב מרחוק. בואו ננסה להבין למה יש אנשים שהם לא רואים טוב מרחוק. אז אני מוחקת, כי יש לי פה יותר מדי בלגן, בסדר? יותר מדי. בואו נצייר את זה שוב. עכשיו אנחנו מדברים על קוצר ראייה. קוצר ראייה זה אדם שרואה מקרוב טוב, מרחוק הוא לא רואה טוב. כן, אני אדבר גם על זה, לידיה, רק תזכירי לי, בסדר? אז קוצר ראייה זה אדם שלא רואה טוב מרחוק, אבל רואה טוב מקרוב. בגלל זה נקרא קוצר ראייה. קוצר זה קצר, הוא רואה טוב מקרוב. מרחוק הוא לא רואה טוב. אז בואו ננסה להבין מה זה הסיפור הזה. בסדר? מה זה הסיפור הזה? ואיך אנחנו מתקנים את הבעיה הזאת. אז בואו נראה. הנה הגוף. הנה הגוף. בואו נדבר על האף של אופרה. צילינדר, אני גם אסביר מה זה צילינדר אופרה. לי למשל, יש צילינדר קל, אוקיי? של חצי. הנה, יש לי משקפיים. למה יש לי אותם? סתם, בשביל היופי. הנה, אני, האמת שאני רואה עכשיו יותר טוב איתם. אבל למה אני לא שמה אותם? סתם, מעצבנות אותי ואני רואה גם טוב ככה. יש לי צילינדר של חצי, אני אסביר גם מה זה הצילינדר.
בואו נעשה שוב פעם את הסיפור של העין. אז זאת ההדשה של העין, נכון? הדשה פלוס קרנית. הקרנית היא במקום אחר, אבל לא משנה, וזו הרשתית, נכון? זאת הרשתית, וזה המוח, וזה עצב ראייה. עכשיו, אמרנו, וואו, יפה, חווה עשתה ניתוח בעיניים בגיל 19, וזה חזר לה. בואו ננסה להבין למה, למה זה קרה? עכשיו את תביני למה, בסדר? עכשיו בואו נדבר על האף של חווה. הנה האף של חווה, האף של חווה קורא לכל הכיוונים. ואז בואו ניקח אבל רק את הקרניים שמגיעות אל ההדשה. עכשיו זה הדשה של בן אדם שהוא לא רואה טוב מרחוק. מי לא רואה טוב מרחוק פה? זה הדשה של מי? מי לא רואה טוב מרחוק? אני, אוקסנה. אז זה של אוקסנה. אוקסנה לא רואה טוב מרחוק. עוד הרבה, הרבה מאוד. אמרתי שזה בעיה ממש נפוצה. אז עכשיו הקרניים של חווה מגיעות אל מי? מגיעות אל ההדשה. ואז הן נשברות. הבעיה של ההדשה של חווה, הבעיה של ההדשה של אוקסנה, זה שהיא חזקה מדי. זאת אומרת, היא מרכזת מדי. ואז השבירה היא חזקה. הנה, השבירה היא חזקה. ואז מה קורה? איפה ההתלכדות של הקרניים? ההתלכדות של הקרניים הם היפו. זה ההתלכדות של הקרניים. אוקיי? אוקיי, בערב זה מתעצם הסיפור הזה, זה נכון. לא על הרשתית, יפה. כשגוף לא כשהקרניים לא מתלכדות על הרשתית, זה נקרא דמות, זה ההתלכדות של הקרניים וזה נקרא גוף. כשההתלכדות של הקרניים היא לא על הרשתית, אנחנו רואים מטושטש. אני רוצה להראות לכם. כשההתלכדות של הקרניים היא לא על הרשתית, אנחנו רואים מטושטש. תסתכלו, אני פותחת, ופה טוב, נכון? פה אנחנו, רגע, רואים טוב, בסדר? ופה אנחנו רואים טוב. עכשיו, פה ההתלכדות היא לא על הרשתית, אנחנו רואים מטושטש. נכון? פה ההתלכדות היא לא על הרשתית, היא לא במקום מצוים, אנחנו רואים מטושטש. ופה אנחנו רואים טוב. בסדר? אז כשהקרניים לא מתלכדות בנקודה אחת, כשהן לא מתלכדות בנקודה אחת, אנחנו רואים לא טוב. לא טוב. זאת אומרת, מה הבעיה של אוקסנה? למה היא לא רואה מרחוק טוב? כי אם גוף נמצא רחוק מאוד, הקרניים אמרנו מגיעות בקירוב במקביל. ואז הקרניים לא מתלכדות על הרשתית, הן מתלכדות קרוב יותר, כי ההדשה שלך מאוד מאוד חזקה. אוקסנה, ההדשה שלך מאוד מאוד חזקה, או לחילופין, הרשתית שלך רחוקה. הרשתית רחוקה, זאת רשתית, נכון? אמרנו שכל מה ש... כל האור שמתקבל לרשתית מועבר אל המוח, והמוח מפענח לתמונה. זאת אומרת, הפוקוס, יש לה פוקוס, אולגה, רק שהפוקוס שלה, איפה מתקבל? לפני הרשתית. זאת הבעיה. הפוקוס מתקבל לפני הרשתית. הבנו את זה? זאת אומרת, שאם זאת העין שלנו, אוקיי? אם זאת העין שלנו, אז הקרניים לא מתלכדות לכאן, על הרשתית, הן מתלכדות פה. זה מתחיל להכפיל, כן, זה נקרא כאילו לא הכפלה, דווקא צילינדר זה הכפלה, זה נקרא לא הכפלה, זה נקרא כאילו פשוט חוסר פוקוס, אנחנו רואים מטושטש. כשהקרניים לא מתלכדות בנקודה אחת, רואים מטושטש, כמו שראינו עכשיו פה בציוד הזה שראינו, כדלילה. אוקיי, זאת הבעיה של חווה, היא לא רואה טוב מרחוק. אבל למה חווה כן רואה טוב מקרוב? בוא נחשוב. למה חווה, לא חווה, למה אוקסנה כן רואה טוב מקרוב? בוא נחשוב למה. כשהגוף מתקרב אל ההדשה, מה אמרנו שקורה לדמות? היא מתרחקת. נכון? כשהגוף מתקרב אל ההדשה, הדמות מתרחקת.
ואז באיזשהו שלב היא מגיעה אל הרשתית, ואז היא רואה טוב מקרוב. זאת אומרת, אדם שלא רואה טוב מרחוק, כשהגוף יתקרב אליו, הוא יראה טוב. הוא יראה טוב, למה? כי מה אמרנו? בואו תראו את זה שוב מתקיים פה. בואו נראה את זה שוב מתקיים פה. כשהגוף מתקרב אל העדשה, רגע, נסגור את האור, כשהגוף מיקה, בואו נסתכל, הנה, זה הגוף שלנו, נכון? זה הגוף וזה הדמות. עכשיו אנחנו רואים טוב. לא? עכשיו זה טוב, נכון? עכשיו זה טוב. בואו נראה מה קורה כשהגוף מתקרב, אתם רואים את הושטש, נכון? למה? כי איפה הדמות נמצאת? הדמות נמצאת פה. כשהגוף מתקרב, הדמות מתרחקת. הנה, אתם רוצים לראות איפה הדמות נמצאת? לא, רגע, רגע, עברתי את המרחק מוקד, סליחה. בערבים זה כנראה המספר שלך לא חזק, אוקסנה, זאת הסיבה כנראה. בסדר? המספר שלך לא חזק. עכשיו, הוא לא גדול, בגלל זה כאילו בערבים זה יותר מתעצם. טוב, הנה, זה הגוף. 2.5 זה... אולי כי בערב פשוט נכנס פחות אור, אולי זאת הסיבה. טוב, זה האור שמגיע אל העדשה, וכאן הדמות מתקבלת. למה? כי אני רואה את האור ממש ממש ברור. ברגע שהגוף יתקרב אל העדשה, אתם רואים פה מטושטש, נכון? מטושטש. איפה הדמות נמצאת? רחוק יותר, היא נמצאת פה. כשגוף מתקרב אל העדשה, הדמות מתרחקת. בגלל זה, אדם, אוקיי? שלא רואה טוב. מרחוק, כשהגוף יתקרב, הדמות תתרחק עד שהיא תגיע אל הרשתית. מגניב, נכון? ורק אחרי שהגוף הזה מגיע אל הרשתית, רק אז העין מתחילה להתכווץ. זאת אומרת שאדם שהוא לא רואה טוב מרחוק, יש לו גם יתרון. הוא יגיע למשקפיים בגיל מאוחר יותר. זאת אומרת, אם אדם שהוא רואה טוב מרחוק מגיע למשקפיים בגיל 45 בערך, אז אדם שהוא לא רואה טוב מרחוק, יגיע למשקפיים אפילו בגיל 65. למה? למה? כי העין מתחילה להתכווץ. אם העין שלי, שאני רואה טוב מרחוק, מתחילה להתכווץ כבר מאין סוף. העין של אותו בן אדם מתחילה להתכווץ רק החל מטווח מסוים. זאת אומרת, הוא הגיע למשקפיים מקרוב יותר מאוחר. בסדר? יותר מאוחר. אז, הבנו שזאת הבעיה של אדם שהוא לא רואה טוב מרחוק. מה הפתרון? יש שני פתרונות. מה הפתרון? תנו לי פתרון אחד. מה הפתרון? העדשה פה היא חזקה מדי. מה הפתרון? אני רוצה שהדמות תהיה רחוקה יותר. מה הפתרון? תעזרו לי. או, עדשה מפזרת, נכון. אוקיי, ואם בנהיגה זה יותר קריטי, כי הדברים נמצאים רחוק, אז כן, משקפיים, משקפיים ועדשה מפזרת. בואו ננסה להבין למה דווקא עדשה מפזרת. בואו ננסה להבין את זה. למה דווקא? אתם יודעים מה, ועכשיו אני אעשה דווקא את הניסוי הזה כאן, על השולחן. למה על השולחן? כי לא לכולם בבית ספר, נכון? יש לוח מגנטי כמו לי, נכון? אז לא לכולם. בואו נעשה את זה כאן. אופה, קודם כל זה ערכה של חוק סנל, ערכה של שבירה של האור. בסדר? אז בואו נסתכל על זה. אז נתחיל עם זה שזאת ערכה של חוק סנל. עכשיו, מה יש לי בערכה הזאת? תראו, רואים את זה? זה לייזר 5 קרניים, אפשר גם להשתמש רק בקרן אחת, בסדר? זה לייזר 5 קרניים. מה יש לי כאן? בואו נסגור את האור. חוק סנל, חוק סנל זה חוק השבירה של האור, בסדר? עכשיו, איך אנחנו עושים את הניסוי פה בחוק סנל? אבל שוב, אם תרצו, אפשר להיפגש עוד פעם בהמשך. שנייה, אני רק רוצה שתראו גם את הפנים שלי. ואז ממש נעשה את הניסויים, אחד לאחד, ככה תדעו אותם פיקס. אני מאמינה שיש הרבה פה יודעים פיקס, אבל אפשר ממש לעשות אחד לאחד את כל הניסויים. בואו נראה את זה. עוד יותר. תסתכלו.
זאת גם עדשה מרכזת, מדוע? כי האמצע שלה עווה מהקצוות. עכשיו, מה אנחנו עושים בחוק סנל? חוק סנל זה ערכה של חוק סנל. בחוק סנל בעצם אתם צריכים רק לייזר אחד. אבל מה אכפת לכם להשתמש ב... אבל תסתכלו איזה מגניב, אומרים כשאני שמה 5, הקרניים מתלכדות בנקודה אחת. נכון מגניב? אז זה מרכז, ואילו זאת למשל עדשה מפזרת. ככה רואים את זה, איך שהיא מפזרת את הקרניים. למה? כי האמצע שלה דק מהקצוות, אז היא מפזרת. עכשיו מה עושים בחוק סנל? שמים פה, תכלס בחוק סנל לא עובדים עם 5, עובדים עם לייזר 1, ואז מה שעושים, מכוונים אותו למרכז, חוק סנל זה חוק השבירה של האור, ואז אני משנה את הזווית, מודדת את זווית הפגיעה, יש לי פה מעלות, מודדת את זווית הפגיעה, ואז מודדת את זווית השבירה. משנה עוד, מודדת את זווית הפגיעה, מודדת את זווית השבירה. משנה עוד, מודדת את הפגיעה, מודדת את השבירה. שמה את הכל על גרף אחד, ואז מה אני רואה? ואז אני רואה, אני יכולה למצוא את מקדם השבירה של החומר הזה. מקדם שבירה אומר לי עד כמה החומר הזה הוא סמיך, הוא איך זה נקרא? חומר שהוא לא דליל, צפוף יותר, עד כמה הוא צפוף יותר. למשל יהלום הוא מאוד צפוף, אז מקדם השבירה פה הוא חזק, אוקיי? הוא חזק. עכשיו, אז זה ניסוי שלב א', כמובן שאני לא עושה איתו רק עכשיו, אני רק מראה לכם מה אפשר לעשות, בסדר? אני לא עושה את הניסוי, אני רק מראה מה אפשר לעשות. אם תרצו אפשר להיפגש שוב, ואנחנו ממש נבצע את הניסוי כך שתדעו אותו פיקס, בשביל לבצע בבגרות, זה ניסוי של בגרות, בסדר? זה ניסוי של בגרות שעושים אותו. עכשיו, אפשרות אחת זה מעבר אור מאוויר אל חומר, החומר הזה הוא פרספקס, ואפשר אחרת, זה מעבר אור, מאיפה לאיפה, מפרספק, מחומר אל אוויר. אז גם פה, מודדים את זווית הפגיעה, מוצאים את זווית השבירה. מודדים את זווית הפגיעה, מוצאים את זווית השבירה, שמים הכל על גרף ומוצאים את מקדם השבירה של החומר. עכשיו שימו לב, באיזשהו שלב יש לי החזרה מלאה, כל האור חוזר. אנחנו נסביר את זה בשיעור הבא, מדוע זה קורה. בסדר? כל האור חוזר. בואו נסביר עכשיו. האור שפוגע, הקרן מתרחקת. מתרחק, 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 עד איפה הוא יכול להתרחק? עד 90 מעלות, נכון? ברגע שהוא מגיע, סנל, נכון? חוק סנל. ברגע שהוא מגיע, פאק, הכל חוזר, זה מה שנקרא זווית קריטית, הזווית שבה כל האור חוזר. אוקיי? זו הזווית הקריטית. זווית הפגיעה, כך שזווית השבירה היא 90 מעלות, קצת יותר ממנה, הכל חוזר. אבל זה כבר ניסוי שאני לא רוצה לעשות אותו, אבל רק הראיתי לכם שאפשר לעשות. שימו לב מה עוד אפשר לעשות בניסויים האלה. אפשר להראות כל מיני שבירה של אור. למשל, הדבר הזה זה מראה. אוקיי? פה יש לי מראה. תסתכלו, הנה מראה. מה קורה? מה מיוחד במראה? שזווית הפגיעה שווה לזווית ההחזרה. נכון? בואו נראה שזה מתקיים. הנה, מתקיים. מראה. אני מודדת את זווית הפגיעה. זווית הפגיעה שווה לזווית ההחזרה בכל נקודה. בסדר? אני שם את זה לכיוון השני שלא יבוא אליי אור. זווית הפגיעה שווה לזווית ההחזרה בכל נקודה. מגניב, נכון? אני אראה לכם מה עוד אפשר לעשות כאן. אפשר להראות גם עם הסיפור הבא. אפשר להראות כאן. תראו איזה מגניב. האור פוגע פה, חוזר לכאן, חוזר לכאן. גם כאן יש לי מה? זווית קריטית. שוב, אני לא מלמדת את זה עכשיו, אני רק מראה לכם מה אפשר לעשות כאן, אוקיי? יש פה כל מיני צורות ממש יפות. למשל זה. הדבר הזה, האור לא אמור להישבר, רק לסטות. בואו נראה שזה מה שקורה. כן, הוא לא נשבר, הוא רק סוטה. בסדר? הוא לא נשבר, הוא רק סוטה. אז אפשר לעשות פה המון המון דברים ממש ממש יפים. טוב, אבל אפשר גם להקם את המראה, אתה אומר. איך? רגע, רמי אומר שאפשר להקם את המראה, את זה עוד לא ידעתי. מדהים. אז זה אומר שאפשר להקם את המראה, ואז אפילו להראות עדשה, שכאילו מראה כמורה וכאורה, גם את זה יש לחברת דלילה, אני אראה לכם, הנה, יש לי עוד, יש לי פה מראה כמורה ומראה כאורה, אתם רואים את זה? זאת מראה שהיא
מה אתם, הנה, אתם רואים מה יש לי בחדר? נכון מגניב? נכון מגניב? הנה, אתם רואים, פה יש לי את המסך גדול וכולי. אז זאת עוד סוג של מראה. אוקיי, מראה אחת הופכת את כל הדברים, ומראה שנייה, זה נקרא מראה פנורמית, אוקיי? מראה כמו בסופר, שמראה לי יותר טווח ראייה. אז מה שרמי אומר, שבמראה שהראית, אז יש לנו גם עדשות כאלה שאפשר להראות, וגם כזה דבר, מראות. הנה, רמי מה עשה עכשיו? תסתכלו, הוא עיקם את המראה. תקשיבו, הוא עיקם אותה, איזה מטריף זה, לא ידעתי את זה. אחר כך תסביר לי איך עושים את זה. הוא עיקם את המראה, כך שהוא עשה פה עדשה שהיא כאורה, לא עדשה, מראה כאורה, ואילו פה יש לי מראה כמורה. בואו נראה מה קורה במצב כזה. בואו נשים אפילו כמה לייזרים, ונראה מה קורה. רגע, שמתי הפוך, סליחה. תסתכלו. זאת מראה, אתם רואים? זה כאילו, זאת מראה שהיא כאורה. אוקיי, האור לא חוזר ישירות. ואם אני הופכת את זה, אז האור כאילו מתפזר. איזה מטריף זה, הנה, אז רמי מה עשה עכשיו? עיקם את המראה. אוקיי, זה ממש מראה שהיא גמישה, אני לא ידעתי את זה, זה ממש מראה שהיא גמישה, ואפשר גם לעשות מראה ישרה, פשוט לא להקם אותה. אוקיי? בוא נראה בקרן אחת, כן. הנה, ברגע שזה קרן אחת, זווית הפגיעה לא שווה לזווית ההחזרה מכאן. היא כן שווה יחסית לאנך, אבל זה לא ככה. אוקיי? בוא נהפוך. אבל ביותר קרניים יותר מגניב, נכון? הנה, והנה. בסדר? עכשיו, זה בדיוק המראות שיש לנו פה. אוקיי? זה בדיוק המראות. יש לי פה מראה כאורה ומראה כמורה. בסדר? יש לי פה מראה כאורה ומראה כמורה. שימו לב, המראה הזאת, היא לא הופכת. זו מראה פנורמית. אתם רואים את המצלמה? רואים? הנה המצלמה. אוקיי? זה היא מצלמת אותי. ואילו המראה הזאת כן הופכת את הכל. בסדר? רואים את המצלמה הפוכה עכשיו, שנייה, זה קשה לי קצת עם הזוויות, הנה, זה הופך. למה? כי המראה הזאת היא בעצם כאורה. המראה הזאת כאורה, ולכן היא הופכת את הכל, נכון מגניב? מראות כאלה למשל קיימות בסופרים, למה? כי הן מגדילות את הטווח ראייה, אני רואה יותר שדה ראייה. ואם אני רואה יותר שדה ראייה, הנה תסתכלו, אתם רואים את זה? רואים, אני רואה הפוך פה במראה. אז דבר כזה קיים בסופרים, קיים ביציאה מחניות. למה? כי אנחנו רוצים לראות יותר טווח. אוקיי, אבל בואו נחזור לנושא שלנו. מה הנושא שלנו היה בעצם? שכחתי, נכון? עברתי לנושאים אחרים. שוב, לא הסברתי את הדברים פה, בסדר? לא הסברתי. וואי, פאולינה, חולה עליה. כן. וואו, אוקסנה, עבדת בנעריה, כן, היא הייתה הלבורנטית שלי בנעריה, בעמל. הייתי בעמל, ואז עברתי להראל. וואי, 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 תמסרי לה דש חם. תקשיבו, היא, אופה. היא, וואו. תמסרי לה דש חם, ממש. שלחתי לה את הקישור האמת, אמרתי לה, אם בא לה להצטרף בכיף. טוב, יאללה, המשכנו. מה רציתי להראות? אני כבר שכחתי. רציתי להראות מה הפתרון לסיפור הזה, נכון? בואו נראה רגע את הלוח, נסביר את הבעיה, ומה הפתרון לאדם שהוא לא רואה טוב מרחוק. אתה יודע? אז אדם שלא רואה טוב מרחוק, מה הבעיה? שהקרניים מתלכדות לפני הרשתית, העדשה חזקה יותר. נכון? צילינדר עוד מעט, אולגה? העדשה חזקה מאוד. אם העדשה חזקה מאוד, מה הפתרון? הפתרון הוא משקפיים, נכון? האם לשים משקפיים עם עדשה מפזרת, או משקפיים עם עדשה מרכזת? מה אתן אומרות? מפזרת או מרכזת? מה אתן אומרות? העדשה הזאת מרכזת מדי, והיא גורמת לקרניים להתלכד פה. לא טוב לי. אז אני רוצה לשים עדשה, כך שמה יקרה? למה מגלים את זה עם הזמן? את מה מגלים?
עוד רגע, עוד רגע אני אענה. אז קודם כל, נכון, אני רוצה עדשה שהיא מפזרת. אני אומרת לה, את מרכזת חזק מדי, אני רוצה להרוס לך את הריכוז הזה. אני עוד רגע יסביר את זה, עוד דקה. בסדר? עכשיו בואו נראה מה הפתרון באמת. תסתכלו. אם, בואו נעשה את זה פה. רציתי גם להראות לכם את זה כאן, שזה מתקיים על השולחן. נכון? לא משנה, נעשה את זה על הלוח. אין לי כוח להיות על השולחן, נעשה על הלוח. אבל שוב, אפשר לעשות הכל על השולחן, גם אם אין לכם לוח מגנטי, אפשר להראות את כל זה, אתם יודעים, בואו נראה את כל זה על השולחן. בסדר? בואו נראה, זהו, בגלל זה התיישבתי פה, לא זכרתי למה התיישבתי. לא זכרתי למה. עוד דקה. בואו נראה. בואו נעשה את זה כאן. אתם יכולים ממש לקחת את השולחן שלכם במעבדה ולהראות את זה לתלמידים. אתם שמים פה קרן לייזר. בסדר? אוקיי. עכשיו אנחנו שמים עדשה שהיא מרכזת. עכשיו, מה הבעיה בעדשה שהיא מרכזת? הבעיה היא שהקרניים מתלכדות פה, ואילו הרשתית שלי נמצאת פה. נכון? הרשתית שלי נמצאת פה. אל תדאגו, זה לוח מחיק, זה שולחן מחיק. זו הרשתית. אז הגוף שנמצא פה, רחוק מאוד, הקרניים מתלכדות כאן. ומה אני רוצה שהקרניים יתלכדו לי על הרשתית? אז מה הפתרון? לשים עדשה מרכזת נוספת? בואו נראה מה קורה. אם אני שמה עדשה מרכזת נוספת, לא טוב לי. כי הקרניים מתלכדות עוד יותר רחוק, ואז אני רואה עוד יותר מטושטש. אז הפתרון הוא לשים עדשה איזה? מפזרת. ברגע שאני שמה עדשה שהיא מפזרת, הקרניים מתלכדות כאן. למה? כי לפני שהקרניים מגיעות לעדשה, הן מתפזרות עוד יותר, ואז כאשר הן מגיעות אל הרשתית, ואז הן באמת מגיעות אל הרשתית. הבנו את זה? הבנו את זה? אז זה מה שקורה, וזה הפתרון. באמת אדם שהוא לא רואה טוב מרחוק, פשוט שם משקפיים. איזה משקפיים? מספר של מינוס. בסדר? הוא שם משקפיים שהם מספר של מינוס. זה המשקפיים שהוא שם. זאת אומרת שמה הפתרון פה? הפתרון פה הוא לשים משקפיים, מספר של מינוס, שבעצם משקפיים מפזרות. ואז הקרן שמגיעה לפה, היא כבר מתחילה לפזר אותה. זאת אומרת, היא לא מרכזת, היא מפזרת, כך ששורה התחתונה, הקרניים התלכדו איפה? על הרשתית. הקרן הזאת שמגיעה לאמצע כמעט, היא לא סוטה בעצם, הקרן הזאת מתפזרת, ואז היא מגיעה בסופו של דבר אל הרשתית. ואז איפה העצמים מתלכדים לנו? אז זה הפתרון. פתרון מסוג אחד הוא משקפיים. משקפיים מפזרות, או עדשה על העין, זה אותו דבר, נכון? תנו לי עוד פתרונות, עוד פתרון אחד יש, איזה? איזה עוד פתרון? בוא נניח שאני לא אוהבת משקפיים, תנו לי פתרון אחר. מה אמרנו? שהעדשה של העין חזקה מדי, נכון? היא עקמומית מדי. וואי, תודה, מירי, חולה עליי. מה הפתרון? ניתוח לייזר. נכון, נכון, ניתוח לייזר. הבעיה של המשקפיים, ניתוח שרירים, את זה אי אפשר לעשות, אי אפשר לטפל בשרירים, זה בעיה. אבל לטפל בעדשה, פשוט ללטש אותה. כי מה הבעיה של העדשה? העדשה היא ממש עגולה, חזקה. אפשרות אחרת היא לחתוך אותה, לעשות אותה יותר חלשה, לחתוך אותה, בסדר? זאת אומרת, ממש לחתוך, להעיף את כל הדבר הזה, ברגע שחתכנו את העדשה, הפכנו אותה לפחות חזקה. וזה מה שהלייזר עושה. הוא מלטש, יותר נכון, הוא לא מלטש את העדשה, הוא מלטש את הקרנית, זאת שנמצאת כאן, הוא מלטש את הקרנית. נכשל הניתוח, בעיה. אני לא אומרת אם זה... אני יכולה להגיד ששני אחים שלי עשו ניתוח לייזר, ומצוין, מצוין, מצוין. בקיצור, הוא ממש מלטש את הקרנית, חותך אותה, כך שבשורה התחתונה הוא הופך אותה לפחות חזקה, ואז הקרניים באמת מתלכדות על
רשתית. וככה קרניים באמת באמת מתלכדות על הרשתית. זה ניתוח לייזר. אני לא רוצה להגיד אפילו, האם זה בטוח או לא, אני לא רופאה. אבל חווה, את מתכוונת כאילו שפתאום לא רואים אותו אחרי ניתוח, זה מה שאת מתכוונת? אוקיי? טוב, אז התשובה היא כזאת, יש לנו הרבה אנשים, המון אפילו, שעשו ניתוח לייזר, והם רואים טוב לתקופה של שנה, שנתיים, שלוש, ארבע. אחרי 5-6 שנים, פתאום הם לא רואים טוב. תנו לי הסבר לזה. פתאום הם צריכים ניתוח נוסף. תנו לי הסבר לזה, למה? למה? זו בדיוק השאלה. בן אדם עשה ניתוח לייזר, אמר וואלה, סבבה, כמה חודשים, שנה, שנתיים, שלוש, אחר כך, הוא צריך עוד פעם ניתוח, הוא עוד פעם לא רואה טוב, הוא עוד פעם צריך משקפיים, למה? כמוך, ועשית ניתוח ואת צריכה את זה עוד פעם. איזה בס, אה? מה עם לחץ עין? לא, אני לא מטפלת בהכל, אני לא, היום רק דברים מרכזיים לומדים. הגיל, לא, זה לא קשור לגיל. אדם שלא רואה טוב מרחוק, זה לא קשור לגיל שלו, מרווה. לא, זה לא קשור. הגיל זה רק הסיפור של הקרוב, בסדר? משקפיים לרחוק יכולים גם להיות ילדים בני 3. השריר של העין מתחיל להיחלש, זה לא קשור. זה קשור לזה שאנחנו לא רואים טוב מרחוק, העין לא יכולה להסתגל. בסדר? אבל השאלה שלי היא למה זה חוזר? למה זה חוזר? למה מגלים את הבעיה אחרי שנים? כי אולי אחרי שנים זה כבר נהיה קריטי. זה כבר נהיה מספר גדול יותר, ואז מגלים אחרי שנים. אולי שההדשה שלהם, לא, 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 זה לא קשור לשרירים, תקשיבו. אמרנו, גוף שנמצא בין סוף, העין ולא מסתגלת, היא רפויה. זה לא קשור לשרירים. אני מדברת על אדם שלא רואה טוב מרחוק. ההדשה נהיית חזקה יותר? לא. אז אני אגיד לכם למה. מה הבעיה של אדם שלא רואה טוב מרחוק? ההדשה שלו בסדר, הרשתית שלו בסדר, זה לא אדם עיוור, אדם שלא רואה טוב מרחוק. לא, זה לא הבעיה. הבעיה היא שיש חוסר פרופורציה בין המקום של ההתלכדות של הקרניים לבין המיקום של הרשתית. הפרופורציה הזאת. ואז מה קורה? בגלל זה למשל לא עושים ניתוח לייזר לילדים. אומרים ניתוח לייזר, אתה רוצה? אין בעיה. לפחות גיל 18-20. למה? כי מה קורה כשאנחנו ילדים? הכל זז, הכל זז, הכל דינמי, נכון? אם אני אעשה, אם אני, ילד יעשה, נניח ילד בגיל 10, יעשה ניתוח לייזר, סבבה, הקרניים יתאגדו לו על הרשתית. מה יקרה אם הרשתית תזוז לכאן או לכאן? אתם מבינים? העין עוד לא במצב סטטי, היא עוד לא קיבלה את המיקום הטבעי שלה. ואז מה קורה? הרשתית יכולה לזוז לכאן או לכאן, ההדשה יכולה קצת להשתנות, זאת אומרת, הפרופורציה משתנה כשהילדים הם ילדים. ואם הפרופורציה ההורמונית, אם, כן, גם לידות, בוודאי, הלידות יוצרות לחץ, על זה דיברת, לחץ, הלידות יוצרות, הבנתי למה אמרת לחץ, לחץ בלידה, לחץ בהיריון, ואז כל הפרופורציה בעין משתנה. עכשיו, ברגע שהרשתית זזה, זהו, הקרניים לא מתלכדות על הרשתית, צריך ניתוח נוסף. בגלל זה לא עושים ניתוח, יכול להיות, את זה אני לא יודעת, אולגה יכול להיות, יכול להיות. בגלל זה לא עושים ניתוח בגיל צעיר, למה? כי הכל עוד זז. למה למשל בגיל צעיר המספר עולה דרמטית? למה? בגיל 10 לגיל 14 המספר יכול לקפוץ מ-2 ל-5. מה, עבר בסך הכל כמה? כמה שנים בסך הכל? למה? כי כשילד הוא ילד, אז הכל זז לו. יכול להיות גם שילד לא יראה טוב, ואחרי כמה שנים הוא כן יראה טוב, כי הכל יזוז לכיוון הנכון, נכון? הבעיה היא הפרופורציה. וגם אחרי שעושים ניתוח לייזר, גם אחרי גיל 30 ו-40 ו-50, גם אז העין זזה, אבל פחות מהזמן שהילד צעיר. בסדר? פחות מהזמן שהילד צעיר. אומרים שהדבר העיקרי שלו, הגודל שלו לא משתנה, זה העין. העין, כשילד נולד, עד שהוא מבוגר, העין כמעט ולא משתנה. משתנה, אבל היא כמעט ולא גדלה. האף ממשיך לגדול עד גיל 120, האף ממשיך לגדול. העיוורים שלנו ממשיכים לגדול עד שאנחנו באמת מגיעים לגודל המתאים. העין כמעט ולא לא גדלה. יש לי למשל ילדה שנולדה לי, היא שנה ו8, ילדה אחרי 5 בנים, חולה עליה, איזה עיניים, בלי עין הרע.
ככה ענקיות. אבל אני יודעת שכשהיא תגדל, אז העיניים שלה, הם נשארו באותו גודל, זאת אומרת, זה לא יהיה כזה ענק. אז עכשיו אני מתמוגגת מהעיניים, אני יודעת שבהמשך, הם נשארו באותו גודל, הפרצוף יגדל, ואז יהיה רגיל. גם אוזניים שמעתי, כן, נכון, גם אוזניים ממשיכות לגדול ולגדל שערות, כן, כן, נכון. טוב, יאללה. אז הפתרון הוא פשוט ניתוח לייזר, ולא בגיל מוקדם יותר, כי הכל זז. אוקיי, הכל זז, לא בגיל מוקדם יותר, מוקדם מאוד, יותר בגיל מאוחר לעשות את הניתוח לייזר. יש גם אומרים, יש המון פרסומות שאומרים, בדוק התאמתך לניתוח לייזר. מה זה אומר בדוק התאמתך? בוא תבדוק אם אתה מתאים לעשות ניתוח לייזר. מה, לא כל האנשים מתאימים לעשות ניתוח לייזר? דרך אגב, זה אחלה של פרסומת, רק תבוא, תבדוק, אחר כך תחתום, אחר כך תשלם, אבל רק תבדוק את ההתאמה שלך לניתוח לייזר. לא כולם מתאימים לניתוח לייזר? מה אתם אומרים? מספר, מספר גבוה גם אפשר לעשות ניתוח לייזר. למה לא כולם יכולים להתאים לניתוח לייזר? למה לא כולם יכולים להתאים לניתוח לייזר? מה אתם אומרים? יש בעיני, אוקיי, יכול להיות שהעין לא יציבה, זה נכון. מספר קטן לא כדאי לעשות, אוקיי. זווית בעיניים. העניין הוא כזה. העניין הוא כזה. העדשה של העין, לפעמים, הרי מה צריך לעשות בניתוח לייזר לאדם שלא רואה מרחוק? צריך ללטש את העדשה. לפעמים העדשה היא כל כך, זה גם סיפור, נכון, נכון יהודי. לפעמים העדשה היא כל כך דקה, שכבר לא נשאר מה ללטש. בגלל זה כשעושים ניתוח לייזר, אז עושים 1, 2, 3, ברביעי כבר לא יעשו לכם, כמעט, כן? כי כבר לא נשאר מה ללטש, כבר ליטשתם, מה אתם רוצים ללטש עוד? הבנו? זאת אומרת, בדוק התאמתך לניתוח לייזר, זה בדוק האם הקרנית שלי היא מספיק עבה כדי שיהיה אפשר ללטש בה. אוקיי? האם יש השבעה של דינים? לא הבנתי. מה זה השבעה של דינים? לא יודעת. תסבירי את השאלה יותר. עכשיו אני רוצה קצת לדבר על בטח המון המון, האם יש בעיה בעצב ראייה, אז מותר לעשות, עצב ראייה זה כבר לא פיזיקה, בסדר? זה כבר בעיה אחרת, עצב ראייה זה בעיה אחרת, ולכן אני לא רוצה לגעת בזה, כי אני באמת לא מבינה בזה, אני מבינה רק בקטע של הפיזיקה, קטע של ביולוגיה כימיה, אני רפואה, אני לא מבינה, באמת שלא. יהודית. יפה, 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 עוד דקה, בסדר, עוד דקה. ובאמת להישאר עם משקפיים, זה גם רעיון, למרות שעם הקורונה זה בעיה, זה מגיע כל ה... לא משנה, כל העדים למשקפיים, זה גם לא נעים. אז ניתוח לייזר בעצם רק לאנשים שלא רואים מרחוק. נכון, נכון. יש ניתוח לייזר לאלה שלא רואים מרחוק, נכון. לקרוב אין. לקרוב הבעיה היא... לקרוב, אלה שלא רואים מקרוב, הבעיה היא הגמישות של ההדשה, הבעיה היא השרירים, אין לזה ניתוח. בסדר? אז אולגה, אני מדהים. עכשיו, אני בטוחה שיש פה המון המון אימהות לילדים קטנים. למה ממש חשוב לקחת את הילד, אבל ממש חשוב לקחת את הילד, אפילו בגיל חצי שנה, שנה, שנתיים, שלוש, לרופא עיניים, שיבדוק האם הוא רואה טוב. למה? מה אתם אומרות, אומרים? מה אתם אומרים? למה ממש חשוב לקחת את הילד לרופא עיניים בגיל צעיר? לא רק כדי שהוא יראה טוב, למה ממש חשוב שלא יהיו לו בעיות עתידיות? למה? נכון, מרווה? עין הצלה. נכון, נכון, עין הצלה. מה זה אומר עין הצלה? בוא נגיד שלילד, המספר שלו במשקפיים, עין אחת מינוס שתיים, ועין שנייה מינוס חמש. איפה הוא יותר טוב? במינוס שתיים. למה במינוס שתיים? כי מינוס שתיים הקרניים מתלכדות פה, ובמינוס חמש הקרניים מתלכדות פה. זאת אומרת, ככל שהן מתלכדות יותר רחוק מהרשתית, ככה המספר של הילד גדול יותר, כי אז הוא רואה מטושטש יותר. אז, מה זה עין הצלע בעצם? זה אומר שבגיל צעיר, עד גיל 6, אחרי גיל 6, עבוד, 6, 8, עבוד,
עד גיל 6, מה קרה? כשהעין מתרגלת ומסתגלת ומפתחת את עצמה, ברגע שלילד יש הפרש בראייה של העיניים שלו, ברגע שלילד יש הפרש בראייה של העיניים, זאת אומרת שעין אחד הוא רואה יותר טוב מהעין השנייה, נניח מספר מינוס 2 ומינוס 5. לא טיפלו פשוט בזמן, נכון. עין אחת הוא רואה טוב, ועין שנייה, מה זה טוב? יותר טוב. ועין שנייה הוא רואה פחות טוב. אז באיזה עין הוא משתמש? בעין שהוא רואה טוב, או בעין שהוא רואה טוב, או בעין שהוא רואה לא טוב? באיזה עין הוא משתמש? בעין הטובה יותר, נכון? זאת אומרת, אם ילד לא שם משקפיים בגיל צעיר, והוא צריך אותם, ויש לו הפרש בעיניים, אז הוא יאמץ יותר את העין שהוא רואה בה טוב יותר. זה קורה רק כשיש הפרש בין שני העיניים במספר. הוא יאמץ את העין שהוא רואה בה טוב יותר. ואם הוא רואה בה טוב יותר בעין הזאת, הוא יאמץ אותה יותר. ואז, בגיל הצעיר זה קריטי עד גיל 6, הוא יגרום לה להתאמץ, והעין השנייה לא תתאמץ, כי הוא לא יצטרך אותה, נכון? כי פה הוא רואה יותר טוב. ואז אם הוא לא יצטרך אותה, היא לא תתאמץ והיא תהיה עצלנית. מה שנקרא עין הצלה. ברגע שהיא תהיה עצלנית, היא תתחיל לשוטט. לשוטט. שזה בדיוק פזילה. זו בדיוק פזילה. שלא שתי העיניים מתפקדות לכיוון אותו מקום. העין שלו תתחיל לשוטט. מה עושים עם זה? הבנתם את הבעיה? עזבו כרגע את הפתרון, הבנו את הבעיה? מה הבעיה? עד גיל 6, בגלל זה אני אומרת במיוחד, גם לסבתות, שימו לי משקפיים, זה היה ברוסיה, ומשקפיים עם עדשה סגורה, יפה, זה הפתרון, אולגה, מדהים, נכון, אופה, וואי, מטריף מה שאתם רושמות, מדהים, ממש, זאת אומרת שמה שקורה זה, שעין אחת רואה טוב, ועין שנייה לא רואה טוב, אנחנו מאמצים את העין שרואה טוב, והעין השנייה מתחילה לשוטט ולהיות עצלנית. וממש לא רואים בה כמו שצריך. וזה גם גורם לפזילה. אוקיי? ואז אני ממש מזדהה איתך, אולגה, אבל מזל שעשו לך את זה. מזל, ותגידי להם תודה שהם עשו לך את זה. למה? מה קורה במצב כזה? קודם כל, עד גיל 6 אפשר לשים משקפיים, ואז ברגע ששמים משקפיים, שתי העיניים רואות טוב, אז הכל בסדר. אבל אם מתחילה כבר להיות בעיה, אז על מי שמים רתיעה על העין? על העין שרואה טוב או על העין שלא רואה טוב? על מי שמים רתיעה על העין כמו ששמו לאולגה? על העין שרואה טוב או על העין שלא רואה טוב? שמים רתיעה על העין שרואה טוב, נכון? למה? כי אז העין הזאת כבר לא מתפקדת ונותנים לעין שלא תפקדה קודם להתחיל לתפקד. וברגע שנותנים לעין הזאת שלא ראתה קודם להתחיל תפקד, היא מתחילה להתאמץ. ואז ככה היא מתפקדת. ממש ככה, כן? כל מה שאתם רושמים פיקס. אוקיי, ולכן אנחנו צריכים, קודם כל הפתרון הוא למנוע את זה. לקחת את הילד כבר בגיל חצי שנה, שנה, שנה וחצי, שנתיים, לא לחכות לגיל 6-7, לא לחכות עד שהילד אומר לנו אני לא רואה טוב. לא לחכות לגיל הזה. לקחת אותו על ההתחלה, כשהוא כבר בגיל שנה, שנתיים, שלוש, לרופא עיניים, שיבדוק אותו ויגיד, כי הבעיה היא לא שהילד יראה טוב. אם זה סבבה, אז הוא לא רואה טוב, אחר כך נשים לו משקפיים בגיל 6-7. הבעיה יותר חמורה שאנחנו גורמים לו לעין הצלה, לעין שלא תתפקד איתו לאורך כל חייו, לבזילה. בסדר? אז יש ניתוח בזילה? כן. מי שנולד עם בזילה, אני לא יודעת. זה לא אני, זה כבר משהו שהוא לא קשור לפיזיקה, אני לא יודעת. בסדר? אמרתי לכם, אני מטפלת רק בסיפור של הפיזיקה. זהו, מעבר לזה אני לא יודעת, אני לא רופאה, לא כימאית ולא ביולוגית. אבל בבזילה מאמצים את שניהם, ואחר כך ניתוח תיקון בזילה, יש דברים כאלה, אבל זה תלוי מה הבעיה. יש כאלה שיש להם בזילה, כי החוטים שמחברים את העיניים הם לא מספיק מתוחים. אז זה סיפור אחר, זה לא סיפור של עין הצלה. בסדר? זה סיפור אחר. ויש גם רשלנות רופא, אז קחו לשני רופאים, אם אתם רוצים להיות בטוחים. תור ילדה, הורדתי משקפיים ושמתי שאף אחד לא רואה. אוקיי,
בסדר, אבל ילדים לפעמים שמים להם את המשקפיים בכוח, לא בשביל שהם יראו טוב, פשוט שלא תהיה להם את העין הצלע. עכשיו אני רוצה גם להסביר למה הלייזר כל כך מסוכן לעיניים. נכון, אומרים לא לכוון קרן לייזר על העין, למה? קרן לייזר זה קרן חזקה מאוד, שהיא באה במקביל. כל הקרניים שבאות במקביל, מה אמרנו? שהן מתלכדות על הרשתית. ברגע שלייזר מכוונים אותו לעיניים, הרשתית שלנו נשרפת. נשרפת. מה אמרנו? שאני יכולה לשים, נכון? מה אמרנו? שאני לוקחת את הדשה, ומהאור של השמש אני מכוונת על איזה דף נייר, ואז הדף הזה מתחיל להישרף. זה בדיוק מה שקורה בקרן לייזר. קרן לייזר זה קרן חזקה מאוד, ממוקדת מאוד, שבאה במקביל. כל הקרניים שבאות במקביל מתלכדות על הרשתית, הקרן לייזר שורפת את הרשתית. כל מה שהוא מועבר, מתלכד על הרשתית, מועבר אל המוח, המוח מפענח לתמונה, קרן הלייזר שורפת את הרשתית. שורפת את הרשתית. ולכן אתם במיוחד, לבורנטיות, במיוחד אחראיות על זה, שהילדים לא יתעסקו בלייזרים. זה רק אתם מתעסקות בזה, ואם יש ניסוי לעשות את זה ברמה מאוד מאוד זהירה, שלא יבוא קרן לייזר על העין, כי אז היא פשוט תשרוף את הרשתית. בוודאי שהם עם משקפיים, מה, זה קרן לייזר שהיא שורפת רשתית, כאילו. ברור שהם ישימו משקפיים כשהם עושים ניתוח לייזר, היא שורפת את הקרנית, היא חותכת את הקרנית, יש אחר כך גם שמעתי שיש ריח שרוף, נכון? אחרי ניתוח לייזר יש ריח שרוף. למה? כי שרפו לכם את הקרנית, מה אתם מצפים? כן, משהו, זה לא יפגע בהם, בוודאי, בוודאי. אז משקפיים זה טרנד, זה טוב, זה טוב. יאללה, עכשיו אני רוצה להסביר עוד דבר, עוד שני דברים בעצם. האחד, מה זה אדם שיש לו מספר פלוס כבר מלידה? בסדר? מה שנקרא לא קוצר ראייה, רוח הקריאה. בסדר? הוא רואה כבר מלידה. כבר מלידה, מה שקורה זה אדם כזה, הקרניים פה, הגוף נמצא פה, והקרניים, והעדשה היא חלשה מדי, אז הקרניים מתלכדות כאן. אז מה הפתרון של אותו אדם? להתחיל לחבץ את העין, כדי שהקרניים יתלכדו פה. רק מה הבעיה? כבר באינסוף הוא מתחיל לחבץ את העין, וזה לא אדם שזה לא זוקן ראייה. כבר באינסוף הוא מתחיל לחבץ את העין. זאת אומרת, גם כשהוא מסתכל על נוף, והוא לא צריך לאמץ את העין, גם שם הוא מאמץ את העין. ואז ככל שהגוף מתקרב, הוא מאמץ יותר ויותר ויותר ויותר. זה מה שנקרא לא קוצר ראייה, אלא רוחק ראייה, אוקיי? את לא שומעת או שכולם לא שומעים? אלין רק לא שומעת? תרשמו לה להתנתק ולהתחבר מחדש. שומעים, אז זה התנתק. יופי, כל הכבוד. תודה. יאללה, עכשיו, אז המסקנה היא באמת אדם שהוא לא רואה טוב, שהוא כן רואה טוב, הוא מתאמץ מאוד, דווקא את זה שאצל הרבה ילדים, שמים לו כן, עדשה מרכזת, אבל אני לא רוצה לגעת בזה, כי בזה לא המון המון, לא המון המון סובלים מזה. ביקשתם להסביר מה זה צילינדר, בסדר? לי יש צילינדר של חצי, אני עדיין רואה טוב, אבל יש לי משקפיים. אני לא באמת משתמשת בהם, כי אני רואה טוב גם בלעדיהם, אבל יש לי משקפיים, נכון? נראית מורה ככה, נכון? איזה מורה אני נראית ככה, סוף הדרך. אז מה הבעיה אצל צילינדר? בסדר, אנשים שיש להם צילינדר. מה הבעיה? שימו לב, אני לא מסוגלת לשים אותם. אתם יודעים למה? אתם יודעים למה אני לא מסוגלת לשים אותם? אני לא רגילה אליהם, למה אני לא מסוגלת לשים אותם? קשה לי. אני רואה את הרצפה הקומה עכשיו. כי אני לא רגילה אליהם פשוט, אני הולכת בלי משקפיים, יש לי צילינדר קל. עכשיו אני הולכת ואני רואה את הרצפה עקומה, אני מרגישה שהראש כואב לי כשאני שמה אותם. למה? לא, הם לא חוסכים קרן לייזר, לא? לא צריך משקפיים, כן, זה צילינדר כמה, חצי, גם לי יש צילינדר חצי, ואני לא צריכה משקפיים. למה עשיתי אותם? סתם עשיתי אותם, כי אני רציתי להיות סקרנית, מה זה לראות טוב, הבנתם למה עשיתי? לפעמים כשאני הולכת לסרט אני לוקחת, אבל אני גם שוכחת, אני לוקחת אותם לסרט איתי, ושמה אותם כאן ושוכחת לשים אותם בסרט, סתם לקחת. אני לא צריכה, זה צילינדר של חצי, זה לא הרבה, עוד מעט נסביר מה זה צילינדר. עכשיו אני מדברת על משהו אחר.
קורה לכם לפעמים שאתם מחליפים מספר במשקפיים, ופתאום אתם לא כל כך רואים טוב. זה קורה? קורה לכם לפעמים שאתם מחליפים מספר במשקפיים, ופתאום אתם כאילו לאיזה שעה, שעתיים, שלוש, יום, יומיים, מרגישים כאילו הרצפה עקומה. כאילו אתם מרחפים, כאילו יש מדרגות, כאילו אתם לא יודעים איפה המקום של המדרגות, כאילו מפחיד לרד מדרגות. נכון, למה? כי עד עכשיו המוח הסתגל לדברים מסוימים בראייה. ברגע שהכנפנו מספר, המוח צריך להסתגל לדברים אחרים בראייה, פתאום הדברים האחרים נמצאים במקומות שונים. וזה לוקח זמן עד שהמוח מסתגל. זה מה שנקרא הסתגלות של החיים. יודעים, בכל שינוי, השינוי הוא קשה בהתחלה. אחרי שמבצעים אותו כמה וכמה פעמים, אנחנו כבר מסתגלים על השינוי, ואז הוא כבר נהיה חלק מאיתנו. ככה דרך אגב עושים שינויים בחיים. יאללה, בואו נמשיך. עכשיו אני מדברת על מה זה צילינדר. זו הקרנית שלי. אוקיי? זו הקרנית. רוב השבירה נעשית בקרנית, לא בעדשה. הקרנית פה היא ממש ממש עגולה. פה יש רדיוס מסוים, ופה יש רדיוס מסוים. זאת אומרת, אדם שאין לו צילינדר, הכל בסדר איתו. למה? כי העקמומיות פה שווה לעקמומיות פה. הדבר הזה הוא ממש עגול. מה זה אדם שיש לו צילינדר? זה אדם שהעקמומיות פה לא שווה לעקמומיות פה. זה אדם שיש לו צילינדר. מה זה אומר? שהקרנית שלו לא עגולה, היא לא כדור, היא לא כדורית. הרדיוס פה לא שווה לרדיוס פה. ואז מה קורה? אדם שיש לו צילינדר, הוא מקבל שתי דמויות. הוא רואה גוף מסוים, הוא מקבל אותם פעמיים על הרשתית. כן, זה לא אומר שהקרניים לא מתלכדות על הרשתית. יכול להיות אדם שהוא, אני למשל, אני רואה טוב מרחוק ומקרוב. זאת אומרת, אין לי מספר. הקרניים מתלכדות לי בדיוק על הרשתית, כן? אם תלמידים לפעמים עושים לי בעיות, אני אומרת להם, תיזהרו, אני רואה מצוין, הקרניים מתלכדות לי בדיוק על הרשתית. אני רואה ושומעת טוב, אז תיזהרו. אוקיי? ככה זה רעיון להגיד לתלמידים. הקרניים מתלכדות לי בדיוק על הרשתית, רק מה הבעיה? שיש לי הפרשים של הרדיוסים בקרנית. ברגע שיש את ההפרשים האלה, אני מקבלת שתי דמויות, פה ופה. ואז אני רואה מטושטש. כאילו נכנסת קרן אחת, כן, והיא מתפצלת לשתיים, בדיוק הופעה, מטריף. כן, שתי דמויות אני רואה, ואז אני רואה מטושטש. מה הפתרון? שזה לשים משקפיים עם צילינדר, אם הרדיוס הזה הוא, יש הפרש בין פה לפה, אז שמים משקפיים שבדיוק מאזנות את ההפרש הזה, שוברות את ההפרש. זה הפתרון. זה הפתרון. אז אני רוצה לסכם את השיעור ונעשה הפסקה. צילינדר זה יכול להיות מולד, כן, וזה יכול גם להתפתח עם הזמן, בסדר. כן, נכון, כמו צלד דמות, למשל יש צילינדר קל מאוד, אז כאילו חצי. הילד שלי למשל יש לו צילינדר של 3.5. שהוא בגיל 3 גילו לו את זה, גילינו 2.5, טוב שלקחתי אותו לרופא, ויש לו צילינדר, אבל המצב שלו שיש לו צילינדר בגיל 2 ומשהו גילינו, אבל הצילינדר הוא אותו צילינדר בשתי העיניים, אז עין הצלה לא יכולה להיות לו, בסדר? איך בודקים למשל עין הצלה? רואים אם רואים מרחבית. אדם עם שתי עיניים רואה מרחבית, תלת מימד. אדם עם עין אחת הוא רואה רק דו מימד, כמו תמונה. למה זה עולה המספר? המספר עולה כי, תראו, גם המספר יכול לרדת, אבל הוא בדרך כלל עולה. למה המספר עולה עם הגיל? כי כנראה, קודם כל, למה המספר משתנה? בואו נדבר למה המספר משתנה. במיוחד כשילדים הם קטנים עוד, עד גיל 20, המספר עוד ממשיך להשתנה. מדוע? כי הכל זז. הכל זז, ואז נהיה חוסר פרופורציה. למה הוא עולה? כי כנראה הכל זז בצורה כזאת. כנראה אולי זה למה הוא עולה. אוקיי, טוב, טוב, מה זה גלאוקומה? לא, זה כבר משהו שהוא לא פיזיקה, אולגה, אז אני לא רוצה להיכנס למשהו שהוא לא פיזיקה, זה לא מומחיות שלי, בסדר? אז תסלחי לי. יש המון המון בעיות של עיניים, אני לא נכנסת לכולם, אני נכנסתי רק לכמה בעיות בסך הכל, בסדר? עכשיו תסתכלו פה, תסתכלו פה, זה שקף, זה עוד למשל, ראייה של עצם קרוב, זה ראייה של עצם רחוק, פה אין הסתגלות, פה יש הסתגלות, היא מקמרת יותר. כאן אנחנו רואים טוב, בעין, כאן זה עין שרואה טוב, סליחה,
זאת עין שרואה טוב. מה קורה בעין שהיא לא רואה טוב? הרשתית נמצאת פה והקרניים מתלכדות פה. זה לא טוב. סליחה. עין שלא רואה טוב מרחוק. הקרניים מתלכדות כאן, ואז צריך משקפיים כדי שהם יתלכדו פה. זה אדם שלא רואה טוב מרחוק. הקרניים מתלכדות לפני הרשתית, הפתרון הוא עדשה מפזרת כדי שהם יתלכדו על הרשתית. אז כאן זה למשל פוסטר עם פשוט מפת העין, כן? משקפיים וכאלה. זה תוך עיני, כן בדיוק, אופרה צודקת, בדיוק, זה פשוט הגלוקומה זה משהו שהוא מתחום הביולוגיה, ואמרתי לכם, אני מדברת רק על הפיזיקה, אני לא יודעת ביולוגיה, אלפי והייתי יודעת, אני לא יודעת. אוקיי, אז אני מסכמת את השיעור, ואנחנו עוד רגע נעשה הפסקה, שערו אותי שנייה, בסדר? אני מסכמת את השיעור ועוצרת את ההקלטה, ואז אנחנו נתחיל הקלטה מחדש. אז הסיכום של השיעור היום למדנו על המבנה של העין, למדנו על ניתוח, למדנו על אדם שלא רואה, שרואה טוב, למדנו על זוקן ריאה, למדנו על רוחק ריאה, למדנו על קוצר ריאה, למדנו גם על צילינדר, אני חושבת שלמדנו די הרבה היום. אוקיי, אני עוצרת את ההקלטה, חכו איתי שנייה, טוב? או לפני כן, לפני שאני עוצרת. חברות, איך השיעור הזה? מה אתם אומרות? מתאים לכם, כאילו, אהבתם, לא אהבתם? תנו לי פידבקים, שאני אדע עכשיו לשיעור הבא, לדעת מה לעשות. בואו תנו פידבקים, חברות, אני רוצה לדעת, אני מסבירה מהר, אני מסבירה לאט, אני מסבירה בסדר, מעניין אתכם, לא מעניין אתכם. חברות, לתת פידבק, אני אשמח לדעת. תרם לכם, קיבלתם ידע? קיבלתם ידע שהוא חשוב, קיבלתם ידע, מעניין? אתם רוצות עוד שיעור דומה כזה, לא אותו דבר, אבל עוד ניסויים והדגמות יהיו? בוודאי שיהיו, בוודאי שיהיו. עוד. אוקיי, יופי. טוב, אז אנחנו, אני מסיימת את ההקלטה, בסדר? היי, דיאנה! היי, אני מסיימת את ההקלטה, ותודה. איזה כיף, זה אפילו מוקלט, ההודעות שלכם, מה שכתבתם אפילו מוקלט, איזה כיף, זה הכי כיף, נכון? טוב, אני מסיים את ההקלטה, אנחנו, בטח, זה נושא מוכר, כן, עכשיו 9:30, אנחנו ניפגש 10:00, מה אתן אומרות, נעשה חצי שעה הפסקה, זה בסדר לכן? עכשיו 10:30, סליחה. כן, לא סידרת טוב את השעון. עכשיו 10:30, אז ניפגש 11:00. בסדר? אז ניכנס דרך אותו קישור, בסדר? ב-11 אנחנו נכנסים דרך אותו קישור, ועכשיו אנחנו הולכים ללמוד דברים גם מעניינים ויפים, בסדר? ב-11, יאללה, נפגשות, ביי חברות וחברים, אני עוצרת את ההקלטה.